שלום לכם, צהריים טובים, שבת שלום, 12 ועוד 4 דקות, הפאנל, רדיו חיפה. אנחנו בשידור חי, אמנם מהגרנד קניון שבו נמצאים אולפני רדיו חיפה, אבל ירדנו קומה אחת למטה למסעדת הבית שלנו, של הפאנל בלק בר בורגר בקומה השלישית. היום הפאנל לא ילך על בטן ריקה הביתה, להפך, בטן מלאה מאוד. צהריים טובים, יוסי דורה שכבר רואה פה את כל הדברים הטובים וחושב במה הוא יתחיל קודם. אהלן דרום מרשקוביץ. אהלן, צהריים טובים. אהלן תומר לוי. אהלן, צהריים טובים. יושב קרוב הצלחות, שומר עליהם, אל תדאג תומר. אני כבר מסודר. באתי לגוע בצ'יפס, הוא נתן לי על היד. אתה צריך לבקש רשות. קח, תבוא בצל. למה אתה מבקש רשות? חברים, אנחנו עד השעה 2 עם כל ההכנות, יש לנו יופי של שבת, בשבת הקרובה, מחר, הרווחנו אחלה, אחלה של מחזור שישי בליגת ליגת הבורסה לניירות ערך, ובעיקר שתי החיפאיות, מכבי חיפה בחוץ, משחק בית בחוץ במושבה מול נס ציונה, כ-7,000 אוהדים ירוקים יגיעו למשחק הזה, כ-5,000 כבר הבטיחו את מקומם במגרש, זה מדהים, משחק בית לכל דבר ועניין, וזה יהיה בשעה 7, בשעה 8:30, כאן בחיפה, סמי עופר, הפועל חיפה מול הפועל באר שבע, ואיזה משחק שזה הולך להיות. לפחות על הנייר, משחק וואו של הוואו, סמי עופר, 8:30, והכל יהיה כמובן בשידור חי, מחר, כאן אצלנו ברדיו חיפה, בשבת של כדורגל. אנחנו עד 2, כאן בשידור חי מהבלק בר בורגר, גם ברדיו 107.5, גם בפייסבוק, גם באפליקציה, גם באתר, וכמובן שבשעה הבאה אנחנו עם המאזינים, עודי מכבי, עודי הפועל, לקראת המשחקים מחר, ואם אתם כאן באזור, אם אתם עושים קניות בגרנד, אם אתם גרים באזור ובא לכם לבוא לכאן, לנשנש איתנו ולדבר איתנו כאן בשידור, לא דרך הטלפון, אלא פנים לפנים, נשמח לארח אתכם כאן בבלק, בכיף, באהבה. כמו תמיד, נפתח עם הכותרות, כל אחד והכותרת שלו מהשבוע האחרון. תומר לוי, הכותרת שלך, הסיפור המרכזי שלך מהשבוע האחרון? הסיפור המרכזי שלי זה כמובן הופך להיות הנבחרת, שיש לה משחק מאוד מאוד קריטי באוסטריה, וכל תוצאה מלבד ניצחון שם, זה קצת מוזר להגיד, כן? בעצם מסיים באופן סופי את הקמפיין הזה, אני לא רואה הרבה סיכוי לנצח אותם, הם קצת שונים מאותה נבחרת אוסטריה שפה חטפה רביעה מהנבחרת שלנו, אבל זה מה שיש. אוקיי, אז הכותרת שלך זה הנבחרת, הכנות לנבחרת, עוד נגיע לזה. דורה? מנור סולומון עם סימן קריאה גדול. אני חושב שהילד הזה הולך להיות הכוכב, הדבר הבא אתה יודע, כישראלי שמשחק בחוץ, אני חושב שזו תחנת ביניים עבורו, יש לו עוצמות מטורפות, ווינר גדול, והלוואי, הלוואי ויגיע, ואני בטוח שהוא יגיע הכי רחוק שיש. מה, ווינר ענק, אין ספק. אבל בואו נרגיע ונשמעו, סך הכל הופעה יפה, גול פנטסטי, אבל מכובד מאוד, מכובד מאוד, אבל שתהיה לזה המשכיות, זה הכי חשוב. מקווה מאוד ש... אתה יודע בן כמה? ילד. אז מה, לתת גול בסנסירו? גול ולפתוח נגד מנצ'סטר סיטי וההופעות שלו בנבחרת ועצם זה שהוא נחשב שחקן... לא, לא, יוצא מן הכלל והלוואי והגיע. איזה קור רוח. הוא משחק בקבוצה גדולה, לא נתבלבל, כן? הוא משחק בקבוצה גדולה מאוד. הוא שחק ולראות אותו הלוואי הוא ימשיך, שמע, הלוואי חשוב שימשיך בקו התקדמות הזו. אוקיי, דרור, מה אתה מפעיל לנו? איזה כותרת? הכותרת שלי זה, אני מקווה שאוהדי מכבי חיפה היו עם הרגליים על הקרקע, כי בשבועות האחרונים אני רואה שאוהדי מכבי חיפה אני לא יכול להבחן, כן, לא יכול להבחן, לא פסיכולוג, לא פסיכיאטר וגם לא רופא אפילו, הם במאניה דפרסיה. אבל זה כל הכדורגל הישראלי. לא, אבל זה קיצוני. אבל ככה זה עודי. לא, אצל מכבי חיפה זה קיצוני. אחרי מכבי תל אביב, כבר כולם היו עם ראש באדמה, הלכה עונה. פתאום עוד משחק ניצחון יפה, קצת שינוי קונספט של מרקו בלבול, ועוד פעם כולם מדברים שרצים לאליפות ובלי אליפות זה כישלון, קצת להרגיע, יותר להיות מאוזנים. אני לא שמעתי שאומרים רצים לאליפות, אבל... אז אני שמעתי הרבה. אני שמעתי, אתה לא שמעת, אתה לא שמעת, אליפות הזאת היא של מכבי תל אביב גם השנה. לא, גם אני חושב, אבל אם יש איזשהו מומנטום לדגדג זאת השנה. אני שומע הרבה אוהדים שאומרים, אני לא יודע מתי שומע את אותם אוהדים שאני שומע, של מכבי חיפה היום, נכון להיום, יש קאדר יותר טוב ממכבי תל אביב, אני שומע. זה שטויות. זה שטויות. גם אוהדים אומרים את זה, זה שטויות. אז תגיד, זה לא אותם אוהדים, אני אביא לך עוד... לא, חס וחלילה, אני מאמין לך שזה מה שאומרים לך אוהדים, אני אומר שזה שטויות. אגב, לטעמי גם מחר זה מבחן גדול בשבילי למרקו בלבול. מבחן שלך?
מבחן שלו, לטעמי, שלא יצדיק את הכינוי שנותן לו ונתן לו לאורך זמן איציק אהרונוביץ' ושימשיך לשחק עם השוער שפתח במשחק ג'וש כהן. זה מה שיעשה את ההבדל אם הוא יפתח עם ג'וש כהן או עם חיימוב? בולשיט. לי זה יעשה את ההבדל, זה יראה על קצת אומץ. בולשיט. מה זה אומץ? מה זה אומץ? זה אומץ, מה זה אומץ? זה מתבקש קודם כל. זה לא בטוח שזה מתבקש. אני לא בטוח שזה מתבקש בכלל. מאמן בוחר את ההרכב שלו על פי מה שהוא רואה כל השבוע באימונים. ואם גיא חיימוב חזר לו, חיה רעב, הוא באימונים מפגיז. לא, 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 אני לא מסכים איתך. סליחה שאני קוטע אותך. שוער זה משהו אחר. בעמדה הזאת, יש את המתייעץ עם המאמן שוערים, ובטח ובטח, זה לא כמו שחקן שאתה עכשיו בא. אבל יש לך היררכיה בשוערים, יוסי. חד משמעית, אבל בונה, הוא פה עשה לו איזשהו כאב ראש קטן. אוקיי, מסכים איתך, אני עדיין אומר שהוא הולך עם חיימוב. אם הסטטוס הוא שגיא חיימוב הוא שוער ראשון, יש שוער ראשון ויש שוער שני. רגע, אז ברשותכם זה הנושא הבא שלנו, כי זה באמת נושא מעניין. אז איפה אנחנו נגיע לזה בעריכות? הכותרת שלי אגב, זה באמת המבחן של מרקו, כי היה פה בשבועיים האחרונים, היה מרקו אחד, שזה מרקו שההפסד היה עליו נגד מכבי תל אביב, עשה את כל הטעויות האפשריות, שגה, הפסיד את המשחק. פחות משבוע, 40 אחרי זה, מרקו תיקן. המחמאות לא היו למרקו, הם לא שחקנים, ומגיעות למרקו המחמאות, כי הוא תיקן, הוא שיפר, הוא שינה. ולמעשה ראינו פה שני מרקו. ראינו מרקו אססן, פחדן, וכל מה שאומרים, וראינו מרקו התקפי, מרקו ששינה, מרקו שלמד מטעויות. למה אני אומר מבחן של מרקו? כי פה המבחן לראות איזה מרקו, אפילו לא את הקבוצה. לפני הקבוצה, לפני איך יגיעו השחקנים, איזה מרקו נקבל? האם נראה מרקו שבא למשחק חוץ, שזה כמו משחק בית במושבה, ומעמיד קבוצה התקפית, ומרגיש כמו משחק בית, ורוצה לתת את הטון, ורוצה לבוא עם ראש מורם, חזה נפוח, ולבוא פייבורית ולגמור את המשחק צ'יק צ'אק, או שהוא בא קצת יותר שמרן, יותר מבוקר? זו השאלה שלי המרכזית. מה זה, הוא בא פייבורית גם אם הוא לא רוצה לבוא? רגע, יש לי שאלה, ואם הוא יפתח בהרכב התקפי ולא ילך וזה מז, אז הוא ניסה. הוא בא וניסה להציג את הדנ"א של מכבי חיפה. חייב לפתוח עם אותו הרכב, אותם שחקני שדה. ואגב, הנה אותו הרכב, אז הנה, שחקני שדה. שחקני שדה, אמרתי. עדכן אותנו, אני לא יודע עד כמה זה אומר. חיימוב פותח, עזבו, חיימוב פותח. אז עכשיו בוא נלך ברשותכם לנושא הראשון שלנו, רק לפתח קווים רגע למאזינים. 0526-250-250 זה הוואטסאפ, גם להודעות תוך ידי השידור, וגם כמובן לעלייה לשידור בשעה הבאה, בכל נושא, על כל נושא, ואם בא לכם גם להגיע לכאן לבלק, אתם מוזמנים. פותחים עם המשחק של מכבי חיפה מחר 7 נגד נס ציונה, ובאמת באמת הנושא הראשון, סוגיית השוער, ג'וש כהן שעלה בגלל הפציעה של חיימוב נגד נתניה, הרשים את הקהל, האוהדים אוהבים אותו, מדברים על נוכחות, על שקט להגנה, מוציא כדורים מהר, אלו הרבה דברים. אני חושב שמצד אחד קשה, הוא לא במבחן אמיתי, נכון? הוא לא במבחן אמיתי, וקשה להתרשם משוער ממשחק אחד בלבד, אבל יחד עם זאת, יש מומנטום, ואני חושב שצריך להמשיך עם המומנטום, ו... אני רק אומר בגדול, לדעתי, מרקו, צריך ללכת עם הקהל, הקהל רוצה לראות את ג'וש כהן ממשיך בשער, מה זה צריך להכתים הקהל? אני רוצה להגיד משהו. מה זה צריך להכתים הקהל? תומר, אני רוצה להגיד משהו. הקהל קובע מי משחק? לא, לא. לא, לא, אני מבין את דולב, אבל אני לא מסביר איתו. אולי לא מסביר אותו, אבל... בדיוק, אני אגיד לך מה, תשמע, הקהל חיכה לאיזשהו שינוי. בקו השער של מכבי חיפה. חיימוב זה לא זה? חיימוב זה לא זה? לא, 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 שנייה. אין הבדל מקצועי לדעתי בין חיימוב לבין ג'וש כהן. תומר, הוא התלבש בול. הוא היה במקום הנכון, בזמן הנכון. עכשיו אני אגיד לך מה, אם אני היום מרקו בלבול, אני כזה דבר עושה. קודם כל יש לי שוער ראשון. השוער הראשון שלי זה גיא חיימוב. אבל אני יכול להגיד לך שבטעות הראשונה של גיא חיימוב המשמעותית, ג'וש כהן ייכנס לשער, כי... מקובל. זהו, זה מה שצריך להיות. אז בוא. לא, עכשיו אין מה להוציא אותו. אבל תן לי להגיד את מה שאני חושב. אין מה להוציא אותו עכשיו. ונכון, זה הקהל רוצה, וזה כי הקהל די מוחזב. לא, הקהל זה לא מה שחשוב כרגע. הקהל מוחזב, לא, זה אני מתחבר למה שאמר דולב, כי אתה יודע, יש איזושהי... הקהל ציפה מחיימוב להרבה יותר. להרבה יותר, ולא קיבל את זה. הוא עשה המון טעויות שאתה יודע... מסכים. והיום השוער היה והיה בסדר והיה טוב, אבל עדיין, אתה יודע, הוא שיחק נגד... אז אני אתן לכם בשנייה סקירה על מעמד השוערים, איך שאני רואה את זה. שוער מאבד את המקום שלו בשער, או כשהוא נפצע, ואז נכנס השוער השני, או
או צהובים או אדומים כמובן, או כשהוא חלש. עכשיו כשיש היררכיה של שוערים בקבוצה, אז שהשוער הבכיר יוצא החוצה בגלל, לא בגלל שהוא חלש, בגלל צהובים או בגלל פציעה, אז באופן אוטומטי הוא חוזר לאחר מכן להרכב. יפה, זה מה שקורה בדרך כלל. אבל לטעמי, איך שאני רואה את זה, במכבי חיפה כרגע אין היררכיה ברורה, לא אמורה להיות היררכיה ברורה, כי אני לא רואה את חיימוב שוער כזה טוב, שלא כצעקתה מה שחשבנו שבא חיימוב בזמנו, היה לו עונה לטעמי עם המון המון טעויות, המון שערים מכבי חיפה ספגה. הוא התחיל את השנה הזאת, עכשיו הוא התחיל את השנה, אני לא יודע. בסדר, סביר, לא? סביר. היה מה שקרה, יצא, נכנס ג'וש כהן, לטעמי הופעה פנטסטית, הוא לא נבחן אולי יותר מדי. אז איך אתה אומר הופעה פנטסטית? אני ראיתי את הביטחון, ראיתי את היציאות שלו יותר טובות מחיימוב, ראיתי את ההוצאות כדור להתקפות של מכבי חיפה, הרבה יותר מהיר, מחשבה יותר מהירה מחיימוב, אני הייתי ממשיך עם ג'וש כהן, בטח במשחק נגד נס ציונה, ואחרי זה רואה מה הלאה, ואני זוכר, אני בהפועל חיפה לפני הרבה שנים, דודו אוהד ואבי פרץ, שאבי פרץ היה שוער ראשון, חד משמעית, אבי פרץ היה שוער ראשון, הוא בא בתור שוער ראשון, אבל לא כי השוער ראשון זה, הוא בא בשוער שני כשוער ראשון, הוא פספס משחק ראשון בגלל פציעה, דודו אוהד שיחק את המשחק הראשון, היה מצוין, והמשיך רק כל העונה בסוף, וניר דודוביץ' את מי החליף? את בוני גינסבורג, ואחרי זה את מי? את אבי פרץ גם, בסדר, הביאו את אבי פרץ שהתמודד איתו, זה לא העניין, תשמע, אתה יכול להפסיד פה בתור מאמן, זה לא פשוט, זה לא פשוט, אתה יכול להפסיד את שני השוערים, כי מצד אחד אם עכשיו הוא עולה עם ג'וש כהן, עדיין אתה לא יודע מה תקבל. בוא ננסה. אוקיי, אני רוצה לבית הודעה. עדיין, ואז חיימוב מאבד את כל הביטחון. אז הנה הודעה בסוגיה הזאת מרוסלן, שרושם לנו לגבי סוגיית השוערים במכבי חיפה. לדעתי הסיבה שכולם כל כך רוצים שג'וש כהן יפתח, זה כי מוכזבים מחיימוב עוד מעונה שעברה. אני גם חושב שחיימוב שוער בינוני, אבל אני לא מבין למה כולם בטוחים שג'וש כהן יותר טוב מחיימוב. הוא שיחק משחק וחצי, הייתה לו צירה אחת במצב של 3-0, מרקו היחיד שרואה את שניהם באימונים, יודע על מי הוא יותר סומך, אז בוא נספר לרוסלן, בוא נספר לכולם, מה שהוא רואה באימונים, זה לא בהכרח מה שאתה תראה במשחק, ובטח כשמדובר לגבי שוער, ויוסי יודע את זה מצוין, ואני מאמין שגם תומר יודע, שלא תמיד שחקן שהוא מצוין באימונים, הישאם קיוואן למעשה, הוא מצוין במשחק. מה? אתה יודע מה זה אישם קיוואן? ענה, ובמשחקים כלום, במשחקים כלום, עד היום הבטחה, עד היום הבטחה בגיל 50. איפה הוא משחק? אגב, הודעה מאיציק נחמדה שרושם פאנל נכבד, אתם נכבדים כולכם שתדעו. לגבי מכבי חיפה, אחרי נתניה, יש להחליף את הקלישאה שאומרת שהרכב מנצח לא מחליפים, להרכב דורס לא מחליפים. זה לא היה סתם ניצחון רגיל, זו הייתה דריסה כמו בימים הטובים של מכבי חיפה. אני קיבלתי הודעה מאיש ועוד מוסיף שכרגע שואה לא בהרכב הדורס, מקווה שהוא יוכל להשתלב במערך כזה או אחר. אבל רגע, איציק, אתה רושם שהרכב דורס לא מחליפים, אבל אז אתה מקווה ששואה איכשהו כן ישתלב, אז תחליט. לא, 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 בהרכב הוא בטח אולי ישתלב בעתיד, כאילו, בשבועות הקרובים. אה, אוקיי. ניסן קניאס הגדול רשם לי יודע. מכבי חיפה. כן, הוא אמר שיש הבדל מקצועי ביניהם, שחיימוב שוער קו ולא יוצא, וג'וש כהן יוצא הרבה, וזה משמעותי מאוד. אז ניסן, טוב, תגיד מה אתה אומר. ניסן אומר ג'וש כהן. לא, ניסן חושב שאומר ג'וש כהן. אבל זה שהזכיר את שואה, אנחנו רואים כמה חשוב בכדורגל האופי. יש לנו פה שני חלוצים במכבי חיפה, מוכשרים בצורה בלתי רגילה, אבל האופי וההתנהגות וההתנהלות שלהם יכולה לגמור אותם. אני בטוח שגם ירדן שואה וגם מוחמד אוהד, הם חלוצים הרבה יותר מוכשרים שון וייסמן למשל, וגם מתומר חמד. הם הרבה יותר מוכשרים, אבל שניים האחרונים יגיעו הרבה יותר רחוק. אני יכול להגיד לכם, לקראת סיום של הסוגיה הזו, מה הדעה הרווחת במכבי חיפה? באוהדים או במועדון? במועדון, אוקיי. בצוות המקצועי. כשהביאו פה את ג'וש כהן, הוא ידע שהוא בא לתקן של שוער שני. לא לציפה, כאילו כל אחד רוצה מתי שהוא להיות שוער שני, אבל הוא ידע של העונה הזאת, הוא בא כשוער שני. הוא יודע מה המקום שלו. אם הוא לא יפתח מחר, הוא לא יתאכזב, כי הוא יודע מה המקום שלו. מצד שני, אם חיימוב לא יפתח, שהוא על תקן השוער הראשון, יכול מאוד להתאכזב. וגם במכבי חיפה הוא מסתכל על זה ככה שהוא יכול, שגם יכולים באקט הזה לאבד אותו להמשך העונה, את חיימוב. יש פה כביכול סיכון גדול. תודה רבה לך. הגיע פה עכשיו משלוח של אמבור. מה זה משלוח? אנחנו במסעדה. אני לא יודע, כן, זה משלוח. אני לא יודע עכשיו מה לעשות, לדבר או לאכול. אם מישהו מכם רוצה לאכול, שיקח לזה הפסקה ויוכל בכיף, באהבה, כי זה חם וטרי, ואם לא, אז אנחנו נחכה לפרסומות. אבל אין ספק שהשולחן פה נראה דיאטטי. אני לא יודע אבל מי מדבר בשם ג'וש כהן, שהוא לא מצפה. לא, זה לא, הוא לא אומר לך שהוא לא מצפה. הוא בעל תקן שוער
השני. אוקיי, אבל הוא מצפה את הבישול. ולא יקרה כלום אם עכשיו מרקו בלבול ייתן לחיימוב. יש גם הפוך, יוסי, חיימוב עכשיו שמבין שג'וש כהן זה לא נער פוסטר. נכון, לא, הוא הבין את זה עוד לפני. לא, אבל אוקיי, הוא מבין עכשיו שהוא צריך לעלות את הרמה שלו, הוא צריך לשמור על מתח, הוא חייב להיות הכי טוב בעולם שהוא נכנס עכשיו חזרה להרכב. אם לא, הוא יודע שהוא בתוך שנייה יכול למצוא את עצמו בחוץ. לסיום. אין הבדל בין השוערים, אבל חבר'ה, אין ביניהם הבדל. אז אם אין הבדל כזה גדול, והקהל צמא למשהו חדש, ומאוכזב מחיימוב. מה זה צמא למשהו? אתה לא יכול לתת לקהל לנהל את המועדון הזה, אני לא מבין את הקטע הזה, צמא למשהו חדש. הוא מדבר על האנרגיות מסביב. שזה אנרגיה, של הרכב מנצח לא מחליפים. חבר'ה, אולי מכבי נתניה לא הגיע למשחק הזה, בואו, אני רואה שאתם כולם מתעלמים מזה כל השבוע. ברור, לא מתאים לך. טוב, בואו נסכם ולומר, אני תקשיב, אם זה היה זה שוער כושל ואני אומר לך בוא נלך מהקהל ונשים שוער כושל שיעשה נזק לקבוצה, ברור שלא. אם אתה אומר שהם שווים ברמתם, אז תן לו שוער הראשון, יש היררכיה, אבל יש היררכיה, אבל השוער הראשון שלך לא מספיק טוב. לא, זה אתה אומר, אבל מרקו וגיאורו חושבים אחרת. מרקו וגיאור חושבים אחרת. כן, ומותר לנו לחלוק עליהם. תקשיב, הם יכולים לעמוד ילד מהנוער. אבל אני רק אומר, דרום, זה לא שיש לך את גיא חיימוב ואת בופון, ואתה שם את גיא חיימוב וכולם תופסים את הראש איך לא שמת את בופון. תומר, אתה רוצה להגיד לך עוד כמה דברים שמרקו חשב? לא, בסדר, אתה לא אוהב את מרקו, והכל בסדר. אל תגיד לי כמה דבר לא אוהב את מרקו. לא יודע, מקצועי אתה לא מחזיק ממנו. מקצועי אתה לא מחזיק ממנו. מכיר את מרקו, כן, פרגן לו מאוד, מאוד. כל התוכניות. לא נכון, לא נכון. אני אומר, כשאין הבדל בין השוערים, אתה הולך עם השוער הראשון שלך, נקודה. נסכם ונאמר, אתה הולך עם חיימוב, דורה? חיימוב. ג'וש כהן. אני הולך עם גם עם ג'וש כהן, במקרה הזה. 2-2. 2-2, רגע, יש לנו שובר שוויון. שובר שוויון, חברים על הקו, דורון בן, דורה אלן דורון. דורון, כדאי לך להגיד חיימוב. אז יש לנו פה 2-2. מה קורה? שמה, זה בעיה לדורון, הוא יסגיר פה את המקור שלו עכשיו. עכשיו נדע מי עובד עם דורון. מי לדעתך צריך לפתוח, ג'וש כהן או חיימוב? תכלס, אם אני בכובע של לא העיתונאי של איש מקצוע, ג'וש כהן. מה? יש. יאללה. כן, כן, בלי אמרת, אתה מדבר שטויות, תגיד זה לדורון בן. אתה מדבר שטויות. כל הכבוד. כן, מה? אוקיי, לא, זה לא שטויות. רגע, אבל שנראה, תקשיב, תומר, רגע, תומר, זה לא... בוא, רגע, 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 עכשיו דורון בכובע המקצועי ולא העיתונאי, תסביר, דורון, נמק. מה יש לך איזה טייטל, יש לך זה מנג'ר פה? אני אסביר לכם, כשאני רואה את הבלמים של מכבי חיפה, וכשאני רואה את ג'וש כהן, איך שהוא יוצא לכדורים, והוא עוזר להם בקו האווירי שמאוד מאוד מאוד חשוב, אני חושב שאת זה אין לחיימוב, וזה יתרון גדול מאוד, במיוחד שסנסן ברי לא משחק, ואני חושב שכן צריך לתת לג'וש, מה עוד שאני גם מאמין בקמרה טובה, והוא עושה בהחלט, הוא נותן... קמרה, לא קמרה. לא יודע, הוא נותן משהו קצת... קמרה סוטרה. קמרה. כן, אז הוא נותן משהו קצת אחר, אז הוא נותן משהו באמת שונה, הוא נותן משהו שאתה רואה את החדות שלו, אתה רואה את המסירות שלו, אתה משחרר... דורון, אתה רואה הבדל משמעותי בין שני השוערים האלה מבחינה מקצועית? לא, לא, אבל אני טוען, אתה יודע, שוערים, מתי מתגלים? כששוער אחד נפצע והשוער המשנה לוקח את ההזדמנות בשתי ידיים, אז הוא כן, הוא לוקח אותה והוא לוקח אותה בגדול וצריך להמשיך לתת לו. עכשיו, נכון שיש פה עירייה, וואלה, יש פה את נס ציונה, אתה אומר, אם אני לא נותן לחיימוב, יכול להיות שאני גם שובר אותו, ופה זה שיקול שאתה צריך לקחת, ובדרך כלל יש היררכיה, אז ביבש, אתה אומר, כן, חיימוב, אתה אומר, מה תכלס, כשאתה מנתח איזה מקצועי, אז כן, למה לא ג'וש? אין שום סיבה בעולם. הוא היה טוב, הוא היה טוב מול מכבי תל אביב, הוא היה טוב במשחק האחרון. הקבוצה רצה טוב איתו, הכדורים שוחררו מהר מאוד לחלק הקדמי. ראיתי איתו אתמול באימון. ישבתי 10 דקות וראיתי את האימון, בלי חלילה לגרוע ככה בחיימוב. ראיתי שוער, תקשיבו, זה בן 27, שוער, לא מעניין אותו כלום מסביב, נטו עבודה. ג'וש אתה מדבר. לוקח. על ג'וש. בטח, מה להשוות בכלל. זה לא מקרי, זה לא מקרי. אני חי את זה, יוסי, אני רואה כמה דקות משחק, בחיית יוסי. טוב. אני רוצה, ברשותכם... ואני אומר, תלך עם המזל הזה, הוא הולך טוב. זה לא שיש לך פה את בופון, זה לא את בופון, יש לך שוער אחד בופון שלך. חבר'ה, אתה הולך לצרק סרקון נגד נס ציונה. טוב, הנושא, נראה לי מצינו אותו. יש לנו פה 3-2 בקרב חברי הפאנל בדעה לגבי ג'וש כהן וחיימוב. אבל נשאיר אותם פה בינתיים. ואני לא אתפלא, אגב, אם בסוף מרקו ילך על ה-OVS וילך על השוער הראשון שלו. אני חושב שהוא הולך על חיימוב. לדעתי הוא טועה.
תשמע, תומר, אתה לא אוהב את זה שאני אומר, שמרקו צריך ללכת בקהל וכל זה. לא, ראשית, היום הוא תרגל את חיימוב. אוקיי. חיימוב תורגל היום באימון המסכם. הוא לא ניסה את שניהם? לא, בדרך כלל לא מתרגלים שוער, אתה יודע, שוער הוא... לא, חיימוב היה עם ההרכב. חבר'ה, חיימוב היה עם ההרכב. אז חיימוב, הוא לפתוח, אני לא מאמין. דורון, שניות, אני רוצה להשלים פה משהו לתומר שאמר, קודם שאמרתי שמרקו צריך לזרום עם דעת הקהל, מה שנקרא, ועם האווירה הרווחת, ועם הווייב הזה של ג'וש כהן, אז אומר לי, מה פתאום, מה הקהל מנהל את המועדון? עם זה אני מסכים. לא, זאת לא הגישה, וברור שזאת לא צריכה להיות הסיבה. אבל עדיין, לפעמים אתה עושה דברים, בלי, לא הכל צריך להסביר, מה שנקרא. ועם מרקו חכם. אלה הדברים הכי טובים. ומרקו חכם, אם הוא חכם, והוא בסך הכל, אתם יודעים, דעת הקהל עליו חצויה. יש כאלה שמפרגנים לו, ויש הרבה שלא מפרגנים לו, והוא לא, לא, הוא לא, הוא לא מאמן סוחף, הוא לא קריזמטי, הוא לא מתאים לאליפות, ומה לא אמרו עליו. אם יש לך אפשרות על משהו שהוא לא כזה כבד משקל, ובהנחה והשורים האלה באותה רמה, והוא היה טוב במשחק האחרון וגם בחצי נגד מכבי תל אביב, והקהל אוהב אותו והקהל רוצה לראות אותו, תן לקהל! אל תגיד שזה בגלל הקהל, תגיד שזה מקצועי, אבל תן לקהל להגיד, אוה! אהבתי את החלטה של מרקו, תן לקהל, אוהב אותך יותר. תהיה חכם. תן לקהל להתחבר אליך יותר, הרי זה לא... אם יש פה... אבל זה לא מרקו, מרקו לא מחפש שהקהל יאהב אותו יותר. למה? הקהל ממש ממש בדעה רובצת? אני כל דעה, כל הודעות שאני רואה בוואטסאפ, מאוד. לא, לא חושב מציג. הקהל מאוד אהב את ג'וש כהן. מאוד הודעות, וברור שזה גם כאוהבים את ג'וש כהן וגם כאוהבים את חיים. יש מאמן, אני מכיר גם... אם זה ככה, אני מאמן? הולך איתו. אז אני מכיר לך, יש לי גם את המאמנים, ואני מקווה שמרקו לא מסוג מאמנים שאוהבים לעשות, לא אומר שצריך לשמוע לקהל, אבל יש את המאמנים שאוהבים דווקא לעשות לקהל, ואלה מאמנים שאני אכיל לו. לא, הוא לא עושה דווקא. לא מדבר על מרקו, אמרתי, רגע, אני מקווה שמרקו לא כזה אמרתי, אבל אני מכיר את סוג המאמנים האלה, שהקהל היה נגיד צועק בשם של השחקן, והמאמן היה אומר בתוך תוכו, דווקא נראה להם, ואין סיכוי שהשחקן הזה ייכנס, אוקיי, אני חייב שנתקדם, דור, אתה יודע מה קורה למאמן שעושה דווקא? אני יודע. אתה יודע מה קורה למאמן שעושה דווקא? זה מכבי תל אביב, הדווקא, כביכול דווקא, לשחק עם קו שאנחנו לא מאמין בו, עם רז מיך שהוא מגן שמאלי. הודעה נדרת מעידן, שמבקש להזכיר לכם, שגם בבאר שבע, כרגע, לויטה, פותח במקום שטקוס, שהוא כשיר והוא שוער ראשון. שטקוס כשיר? כשיר? איזה כשיר? אני לא בטוח ששטקוס כשיר. איזה כשיר, נו, מה פתאום? אני לא בטוח ששטקוס כשיר. מה פתאום? אתה יודע מה, אבל אני מבטיח לך שגם אם שטקוס שבוע הבא יהיה כשיר, ולויטה ישחק עוד פעם, הוא עומד, שטקוס עומד. אז לויטה יעמוד גם שבוע הבא אם הוא יהיה טוב השבוע. אנחנו לא יכולים לדעת את זה. טוב, עוד עדכונים... יכול להיות שאתה צודק, אני לא יודע. עוד עדכונים מהגזרה של מכבי חיפה לקראת מחר, איפה שאנחנו נעבור הלאה? תראה, אין ספק שמכבי חיפה יודע טוב מאוד שהם ישחקו, הם יצופפו את ההגנה וינסו לעקוד, ויש כמובן את גלאזר שיעמוד בשער ויכול לתפוס דווקא הפעם אחרי תקופה לא טובה שלו יום משוגע. אתם יודעים, בדרך כלל זה קורה לשחקן ששיחק בקבוצה הקודמת, ולכן אתה לוקח את הכל בחשבון, אבל עדיין מכבי חיפה עם המערך ההתקפי שלה, עם ה-4-3-3, שבהחלט היה מצוין במשחק נתניה, אין סיבה בעולם שמכבי חיפה לא תחזור עם ניצחון, ניצחון משכנע, ותבסס מעמדה, כי אחת הקבוצות שבאמת השנה רוצות לקחת את כתר האליפות. בכל מערך. בכל מערך, דורון, מכבי חיפה צריכה לנצח... לא, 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 אני מסכים איתך. אני רק אומר שבכל מערך, מכבי חיפה צריכה לנצח את נס ציונה. חד משמעית, אני אמשיך עם המשפט הרגיל שלי, גם אם תהיה עוזרת בית בהרכב, הם צריכים לנצח את נס ציונה, וזה לא בא מתוך זלזול בנס ציונה, זה משחקים שאתה צריך לסמן וי על הנייר ולעבור הלאה, ואוי ואבוי אם תהיה תוצאה אחרת. תומר, אתה מסקר את מכבי תל אביב, אני חושב, כמה ניצחו את המכבי תל אביב? עשו להם חן קשים מאוד מזה, סטיונה. אבל ניצחו! אבל בשורה התחתונה הם ניצחו! מחזור ראשון. כן, 2-0, דרך אגב. 2-0 הם ניצחו. לא, לא 2-0, 2-0. 2-0. אתה אומר 2-0 קל ודורון אומר 2-0 קשה. לא, הוא אומר זה לא 2-0, אבל זה היה 2-0. לא, אמר 2-0 קשה. אגב, שטקוס קשיר, יש לנו פה המון הודות. במחצית הראשונה כבר היה 2-0, דור. אין סיבה, אני אומר שוער שני בדרך כלל. חבר'ה, אני רואה את ציונה מקראת העונה. שטקוס זה הרבה יותר משמעותי בתוך שוער ראשון מאשר חיימוב. נכון. שטקוס זה השוער שנחשב מספר אחד בארץ. אבל לויטה, אבל לויטה, אתה יודע מה הוא ייתן לך. פה ג'וש כהן, אתה עוד לא יודע איך לך. אני ראיתי מה הוא נתן לך. מי? לויטה, אבל אתה נגד נס ציונה, אתה לא נגד עכשיו משחק. לויטה עשה חצי שנה טובה מאוד בבאר שבע שנה שעברה. חבר'ה, זה נגד נס ציונה. אבל זה אומר משהו. זה נגד נס ציונה. נכון, אבל זה אומר משהו. לא, זה סיכון גדול. אבל זה אומר משהו. אז מה קרה? זה לא קשור נס ציונה. זה לא קשור. זה קשור לנסיה, זה קשור להחלטה מקצועית של מאמן שהולך עם השוער שהוא מעדיף. אז אני מקווה שעדיף את ג'וש כהן. טוב, אבל תנתחו גם את השוער, ג'וש כהן עצמו, חצי שעה שהוא לא קרה מלא, הוא יוצא לכדורים. מה הוא? יוצא לכדורים? הוא שוער? מה לא יוצא לכדורים? מבחינה מקצועית. טוב, חברים, אנחנו חייבים להתקדם. דורון,
אנחנו בשעה הבאה, מה זה בשעה הבאה? אחרי הפרסומות אנחנו נעסוק גם בפועל חיפה. אתה רוצה לתת לנו טיזר לקראת מחר נגד באר שבע? אני מאמין מאוד שהפועל חיפה בהרכב הנוכחי, עם מערך של שלושה בלמים, שזה המערך הכי מתאים להפועל חיפה, גם אותו הוא תרגל היום, בלי שינויים בהרכב, אין לי ספק שהפועל חיפה יכולים את הנקודה להביא, זה מאוד מאוד חשוב אם לא ניצחון, אבל אתה יודע מה, צריך לזכור שמולי... יכולים לנצח, יכולים לנצח. הגנה חלשה מאוד של באר שבע, אבל עדיין מולי קבוצה... עכשיו התחילה להתחבר, היא לא התחברה. יכולים, צריכים לנצח, אבל אתה יודע, דורון, בדיוק כמה ניצחונות בית יש להפועל חיפה בשנה האחרונה, כמה ניצחונות בית יש להפועל חיפה. אגב, בשבע שנים האחרונות הפועל חיפה לא ניצחה פעם אחת בבאר שבע. לא, אבל בכלל אין ניצחונות בית כמעט. כמה? אתה ארבע, ארבע. כן, אבל אני אומר, אתה... עשרה משחקים בלי... אבל עדיין אני חושב שהפועל חיפה, עם המערך הזה, את הנקודה היא חייבת להביא. כל יתר, היתר לדעתי זה בונוס. נצח את באר שבע זה לא יהיה פשוט. תשמע, הם באים במומנטום לא מי יודע מה הפועל חיפה. אחרי הפסד לחדרה... במומנטום לא ברור. תומר, במומנטום לא ברור. ניצחת ניצחון גדול את ביתר ירושלים ולא הצלחת למנף. הבנתי שבאשדוד לא הייתי פה, לא ראיתי את המשחק, אבל הבנתי שבאשדוד היה אחד מהמשחקים היותר טובים. שיחקו מצוין ויכלו להפסיד. בנושא של מכבי חיפה, אנחנו כמובן בשעה הבאה נרחיב עם המאזינים, עם האוהדים עוד על המשחק נגד נס ציונה. מכבי חיפה, נס ציונה צריכה לנצח, היא חייבת לנצח. אני רואה את נס ציונה במחזור הראשון, כי אם לרוב ביום שבת, לא חברים, בלי להעליב, אני לא רוצה להעליב, זו קבוצה של ליגה לאומית, פר אקסלנס, לא כן, ליגה לא רוצה לאכול כובע. גם לא לליגה בליגה לאומית. אבל אם עד עכשיו יש יורדת אחת, זה נס ציונה, נכון לעכשיו, יורדת אחת רק. אבל מכבי חיפה של שנים האחרונות הייתה מסתבכת דווקא עם כאלה קבוצות. זה מוקש, מוקש. והיא צריכה לעבור את המוקש הזה. אבל מוקש אתה צריך לעבור, אי אפשר להגיד מוקש. מסכים, מסכים. תומר, אבוי להם, מכבי חיפה הם לא מנצחים. בדיוק. ולסיום הנושא, עוד משהו אחד, תומר, שרשמתי פה לעצמי, לא לשכוח להגיד לך, לא רציתי להרוס את הרצף. דיברת הרבה ואמרת, אתם לא שוכחים כל השבוע כנראה, שמכבי נתניה לא קבוצה. זה לא מעניין. לא אמרתי לא קבוצה, אמרתי לא הגיע למשחק. לא, רגע, אני חושב שאנחנו מאוד אלופים בשמכבי חיפה מנצחת משחקים כאלה ולזלזל ביריב, וכשמפסידים, אז להציג את היריב. מכבי חיפה עשתה אותם קטנים. באיזשהו אופן, נכון, נתניה לא הייתה בגדולתה ובמלוא עוצמתה, אבל מצד שני, מכבי חיפה עזרה לה עוד יותר להיות גרועה ולא טובה. אין בעיה, הכל בסדר. ולהקטין את הניצחון, כי נתניה לא הגיעה למשחק. לא מקטין את הניצחון, אני רק אומר שהייתה קבוצה שנייה שלא הגיעה למשחק. לא, תומר, לא מתאים לך להגיד כזה. ממש לא מתאים לך. הייתה קבוצה שנייה, לא הגיעה למשחק. תומר, זה תמיד ככה, אבל אף פעם אנחנו לא יודעים אם לא הגיעה למשחק, היא לא הגיעה, או בגלל שמכבי חיפה ביטלה. אז אוקיי, אז אין לי בעיה לתת למכבי חיפה את הקרדיט. אבל צריך לראות את זה גם השבוע וגם בעוד שבועיים. אוקיי. ותראה שמכבי נתניה תגיע למשחק נגד ביתר. דורון, הימור שלך למחר? שתי משחקים? 2-0, ירוק, חזק, בלי ספק אפילו. אוקיי. בלי ספק אפילו, אני לא רואה שום צ'אנס אחר. הפועל חיפה אני רואה 2-2. כמו אז. להגיד. אוקיי. דורון בן דור. אנחנו כמובן נשתמע מחר בסמי עופר, הפועל חיפה, הפועל באר שבע. תודה רבה לך, שבת שלום. בכיף ובאהבה, שבת שלום. שבת שלום. עכשיו פינת ווינר. או. הופה. אם לא תשלח. איך תיקח? מה, דבר יוסי, למה אתה לא, בוא נעשה זה. בוא נעשה, ברור, בסדר. נכון, אם לא תשלח, איך תיקח, בטח תעשה. הנה, מה שהם מדברים עכשיו, הולכים לסיים לך כבר. אני יכול לתת דוגמה טובה מהשבוע האחרון, איך שהולכים ולא לוקחים. כן, זה גם. אבל צריך לתקן, החוכמה היא לתקן. ולעשות את זה חכם. לתקן תוך כדי. אבל בליגה הישראלית הולכי טוב, סתם נפלתי בליגת אלופות. טוב, דוריקה, מהאולפן, צהריים טובים. דוריקה. ואני? עוד שניים יכנס לאולפן ויהיה איתנו, יפתחו לו שם את המיקרופון, מיטב המוחות מארגנים לנו את דוריקה, הוא כנראה נבהל ממשהו, עוד שנייה. ואני? עוד שנייה. ברגע שאתה דוריקה, שומעים אותך. שומעים אותי? יופי. תודה לאל. טוב, צהריים טובים חברים. איך תמיד אומרים דוריקה, יש איזושהי בעיה. איך אתם... איך אתם תמיד נהנים בבלק ואני פה? תסבירו. כמו שצריך. הרזנו לך, תדעי. הרזנו לך. אדמה מבין. תודה. טוב, אתם רוצים לשמוע את ההתרסקות של השבוע שעבר? וואו. כן? אז טוב, נתחיל עם מי שסיים במקום הראשון. אז דולה וקניאס עם 5 ניחושים מתוך 8. כל שבוע יש לך 5 ניחושים. דורון עם 2. דורון עם 2. דורון עם 2, ושימו לב, תומר לוי עם ניחוש אחד נכון. אחד משמונה? חבל על הזמן. אתה מבין, ואתה אומר שחיים מבטיח לי. בואי, אפילו מכבי תל אביב שלו לפנים, מהשלוש האלה. לא, אני שבוע שלישי, 5 ניחושים מתוך 8. אתה ממנף את זה. הוא בורח. אתה דולג מוביל בפער, כן. אתה אגב, לפני שבועיים שהיית, מה הפער? 3 מתוך 8 ניחושים. בסדר, אני הולך להפתעות. טוב, יאללה, בוא נלך, בוא נתחיל במשחקים. נסכם בסוף הסיבוב, בוא נלך לפינה של היום. יאללה, מתחילים בליגה הלאומית, מחזור 7, הפועל נוף הגליל, מארחת את הפועל רמת גן.
נוף הגליל מתחת לקו האדום, הפועל רמת גן במקום השישי. כן, אבל היא ניצחה את המשחק האחרון. אני הולך על איקס. נכון. אני גם הולך על איקס. איקס יחס של 2.40. רמת גן קבוצה טובה. רמת גן. נוף הגליל. הפועל עכו מארחת את ביתר תל אביב בת ים. וואו, אז זה איקס. שתי קבוצות אגב מגיעות לאחר הפסדים. איקס, איקס. הפועל עכו. יוסי, אין לו ברירה, הפועל עכו גם אני. איקס יחס של 2.75, הפועל עכו מקבל את יחס של 1.70. אני הולך עם עכו גם כאן. עוד פעם אני הפוך, יאללה. כולם אמרו? כן. אני אמרתי עכו. הפועל קטם... מה דרור אמר? עכו. אוקיי, יאללה. יאללה, הפועל קטמון מערכת את הפועל אפולה, הפועל קטמון במקום הרביעי, מגיעה לאחר ניצחון, אפולה תנסה להיחלץ מהקו האדום. אחת. אחת מסמרים. 1.55 יחס. קטמון, קטמון, הרבה ניסיון כבר בליגה לאומית. קבוצה טובה, היא קבוצה טובה גם. יאללה, אחת מכולנו. ליגה ספרדית, ריאל בטיס איבר. וואו. יחסים. אחת. בטיס מגיעה לאחר תבוסה 5-1 לויה ריאל. איקס. שתיים. איקס יחס של 3.15? אחת. בטיס. אני אומר שתיים. 1.80 מקבל בטיס? אני גם. ושתיים, איבא מקבל 3.30. בטיס, אחד. זהו. אוקיי. כן, בשעה הבא, אני אעמוד פינה, נראה לי עם תארת הליגה הישראלית, נכון? ליגת העל. נכון. אוקיי, תודה רבה, דוריקה, פרסומות. מיד חוזרים, הפאנל, שידור חי מהבלק בר בורגר בגרנד קניון. אם לא תשלח, איך תיקח? בחסות בלק בר בורגר, אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד אליכם. שירות המשלוחים של בלק, כוכבית 3538. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. והשבת, מכבי תל אביב נגד הפועל חדרה, נס ציונה נגד מכבי חיפה, והפועל חיפה נגד הפועל באר שבע. שבת של כדורגל, ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.55, בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב מישליס, מוצאי שבת ב-6. רדיו חיפה. אלמוג ציוטכני וסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2x2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוטכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. מכבי חיפה כדורסל חוזרת לליגת העל. ורגס, וורקמן, קופרברג ואחרים מחכים לכם השנה בחל רוממה. לרכישת מנויים חייגו 077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי. הזמן היום, קבל אחד. חיפה מול לב המפרץ. אלמוג ציוטכני וסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2x2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוטכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. הלו מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת עלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדאווי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט קרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת ברגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאווי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה, מחכה לך וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאווי, כביש דורי בתחנת הדלק. קניון שער הצפון חוגג יום הולדת 5 עם נועה קירל, כוכבת הילדים הגדולה בישראל, ועוד מגוון פעילויות ומבצעים. מחכים לכם ב-10 באוקטובר בקניון שער הצפון. הכניסה חופשית. פרטים בפייסבוק ובאינטרנט. החגים הם זמן מצוין לטיולים, לכן אני מעדיפה להישאר בבית. כך אני לא צריכה להתקל באף אחד. מטיילים בחגים? ייצרו ב-Yellow וטענו מטילון קורנטו ב-4 שקלים בלבד בתשלום באפליקציית Yellow. הכי נוח, הכי משתלם. כפוף לתקנון. סגר טיסה בלי לבדוק בטראבליסט? טיסות זולות באמת. מחפשים, משווים, ואז סוגרים בטראבליסט. כי לא סוגרים טיסה בלי לבדוק בטראבליסט. רדיו חיפה.
הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. אוקיי, חזרנו, אנחנו בשידור חי של הפאנל מהבלק בר בורגר בגרנד קניון בשעה הראשונה שלנו. מתכוננים במשחקים של החיפאיות ויש לנו אחלה שבת, מחר גם מכבי, גם הפועל, מכבי בחוץ. משחק בית בחוץ, במושבה מול נס ציונה, כ-7,000 עודים בירוק הגיעו למשחק הזה. בשעה 7, ב-8:30 בסמי עופר, הפועל חיפה מול הפועל באר שבע. עוד מעט נחזור לענייני מכבי חיפה, אבל כמובן מיד נתחיל לעסוק בענייני הפועל חיפה, אבל לפני הכל, דוריקה מחכה עם חידה לשישי, ובדי להקרשה כל השבוע, זה מה שהוא עושה מראשונות 50, תהיתם מה הוא עושה? הוא חושב על חידות, ואז בא בשישי ומפגיז. אחלה ילד. חידה לשישי, איקה. פגעת יפה. טוב, חברים, אז... כל אחד... עבדתי שהוא גם שואל לא קטן בחיי הלילה. שתדע. כן? כן. שואל, הזמנתי אותך כבר. בבקשה, תראה מה אומרים לי פה בהפקה. איך? איזה הזמנת אותי. הזמנתי אותך בעבר, לא... אולד סקול. הוא לא אוהב לבלות יוסי. לא, לא. יאללה, חידה, אין זמן, אנחנו... טוב, חברים, בוא ניגש לחידה. אז החידה הולכת כך, יש לי עבר אצל העולה החדשה, בבחורה האירופית בירוק כבשתי ואת הכביש לצד האדום חציתי. מי אני? שוב אני חוזר, יש לי עבר אצל העולה החדשה, בבחורה האירופית בירוק כבשתי ואת הכביש לצד האדום חציתי. מי אני? תשובות מלאות חברים. את התשובה שלכם שלחו לנו וואטסאפ שמספרו 0526-250-250. שלחו את התשובה המלאה שלכם, הראשון, הכי זריז שייתן תשובה מלאה לדוריקה, יזכה גם בארוחה זוגית מפנקת בבלק בר בורגר. אנחנו עכשיו נמצאים כאן אגב, בדיוק עכשיו, תומר, מה אכלת בזמן הפרסומות? אכלתי טבעות בצל ואדממה. איקה, מה אתה אכלת? כלום, אוויר. את הלב. דרור, לחיים. לחיים. אני אגיד פה עם בירה, אני רואה. אחד מכם יזכה בארוחה זוגית מפנקת כאן בבלק בר בורגר. בחסות. בלק בר בורגר. אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד עליכם. שירות המשלוחים של בלק. כוכבית 3538. אתה מבין? מה? בגלל זה הכדור ישראל נראה ככה. לא, אני אומר, תומר מסתכל על זה, כאילו זה דוגמניות של ספורט אוליוסטטין. תגיד לי, אם היינו עכשיו בתוכנית פאנל באנגליה, בגרמניה, הייתם רואים כל התה, כולם עם בירות פה. בגלל זה הכדור ישראל נראה ככה. אגב, אתה יודע שמקשיבים לנו מכל העולם, יש לי חברים בזה, כאילו קבוע, יש לי חבר קרוב. דרך הפייסבוק, בטח. תום לב, גר בקפריסין, משמיע כל שישי, כל זה לא יאומן, אחי. טוב, חברים, אני רוצה שאתה מספיק להגיע... נכון, הבן של אלון. להגיע את פאגם לנבחרת ולזימונים, אבל לפני הכל, הפועל חיפה רוצה ניצחון לאחר שני מחזורים בלי ניצחון. היא תפגוש את הפועל באר שבע מחר ב-8:30. קודם כל, דור, איך אתה רואה את הסיכויים לרמת הנייר בין שתי הקבוצות? משחק של, אני חושב, ממש משולש. כי הפועל חיפה היא קבוצה לא צפויה, אנחנו עדיין לא יודעים לאן היא... אנחנו רואים שם את כל הבעיות עם עדן או שעדיין לא? לא, לא, חכה. איזה גמור. רגע, נגיע לעדן, זה הנושא הבא, שנייה. לא, כי זה משליך גם על הסיכויים של הקבוצה לנצח, לדעתי. בלונגרן זה יהיה בעיה. בלונגרן, יפה. לא, אז מה אתה רוצה? לא, זה יפה שלא, בלונגרן. מה אתה רוצה? נתבקת, כן, נתבקת. חוץ מיוב, לא שמעתי אף אחד אומר את זה בלונגרן. כן, אתה השני. ושוטרן? בשוטרן. שתי בירה. שתי בירה, בן. הפועל חיפה עדיין לא יודעת לאן. היא מחפשת את עצמה, היא התחילה את העונה, היא הפתיעה גם את עצמה. הפתיעה את עצמה. לפני חדרה הרגשנו שזה הפועל חיפה שהולכת גבוה, מקום שני שלישי. שחיים סילבס בנה פה קבוצה נהדרת ובריאה ומצוינת, באה משחק נגד הפועל חדרה והתפוצץ לכולנו בפרצוף. נגד אשדוד היה להפועל חיפה משחק טוב, משחק מצוין, אבל עדיין ראית ש... אתה יודע, גם יכלה להפסיד את המשחק... עוד 5 דקות המשחק. ממש, אם לא השוער היא גם מפסידה את המשחק, אבל ככה גם יכלה לנצח, וסך הכל היה לה משחק לא רע. עוד פעם, אני חושב שלהפועל חיפה יש קבוצה טובה, עם בסיס טוב, הגנה טובה, קצת בשבועות האחרונים מגמגמת. דווקא אחרי הניצחון על ביתר. דווקא אחר. תראה, אגב, לא צריך כל כך להתפלא על ההפסד לחדרה, כי נוטים לזלזל גם בשנה שעברה וגם השנה עוד יותר. זה לא קשור. כשאתה בא אחרי 3 משחקים עם חדרה בבית, אתה חייב לעבור את המשחק הזה. אבל ראית את חדרה. חדרה, שוב, אני אומר, היא אנדררייטד, היא קבוצה עם שחקנים מוכשרים, קבוצה עם מאומנת, ואני חושב שהיא קבוצה בכלל לא רעה. טקטית הם עשו בית ספר להפועל חיפה.
ויש להם גם סרטים טובים לטעמי. ההתקפות המתפרצות שלהם היו מדהימות. המשחק היה קשה לצפייה, תומר. המשחק היה קשה לצפייה. אבל המתפרצות שלהם היו קטניות. יש להם את היכולות. לא אהבתי את הצורה שהם בזבזו בזמן בסוף. זה היה, תשמע, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אבל הם, משהו שלהם שלהם, השיגו את מה שהם צריכים להשיג, וניצחו. אז אני רואה את הפועל חיפה מנצחת מחר. חבר'ה, אני הולך על זה. אני חושב שהפועל באר שבע, קבוצה טובה לליגה, היא נחלשה עוד משנה שעברה, אני חושב, הגנה בינונית ומטה. אני חושב שהפועל חיפה תגיע מחר, הלוואי, ביום נתון, אני חושב שהיא מחר תגיע בצורה טובה, מוכנה למשחק, אני חושב שהיא יכולה להפתיע. הפועל חיפה יכולה לעשות לבאר שבע מה שחדרה עשתה לה. בדיוק, אני רואה את זה. בדיוק. אני חושב שיגמר תיקו מחר. כי גם יותר קל לה, תומר, הקבוצות של חיים סילבס, יותר קל להם להתגונן ולצאת למתפרצות. נכון, ראינו את זה, ראינו את זה. בדיוק, מאשר ליזום. כי כשהם יזמו נגד הפועל חדרה, הם חוץ מהמנה זמיר במחצית הראשונה, לא הגיעו למצב כל המשחק. והיו חשופים גם. והיו חשופים מאוד, אז אני חושב באמת שיותר קל לה. הלוואי שאני לא אתבדה. זה, דרך אגב, זה מה שאמרנו גם בשנים האחרונות, אם אני לא טועה, על מכבי חיפה, שהרבה יותר נכון. קל היה לשחק ולהתגונן ולצאת למתפרצות, אבל ראינו נגד נתניה, שיכולה גם ליזום. כן, אבל גם הסגל של השנה הוא הרבה יותר טוב מהסגל שלהם, אז הרבה יותר איכותי, ברור. אז יש לך את הכלים גם לשחק כמו ששיחקת נגד מכבי נתניה. נכון מאוד. תראו, אנחנו הרבה פעמים נתקלים במצב שאוהדי הפועל חיפה שולחים הודעות או עולים ומדברים על מכבי חיפה, נכון? אז יש לנו פעם מקרה הפוך. יש לנו פה עוד מכבי חיפה שרוצה להביע דעתו בנושא של הפועל חיפה. צח רושם לנו אהלן, אני עוד ירוק, אבל ממש ממש מעצבן אותי עניין עדן בן בסט, שהרשה לעצמו להתנהג כמו שהוא רוצה ושהוא חושב שהוא מעל הקבוצה. הוא נמצא שם לא כי הוא כוכב, הוא נמצא שם כי אף אחד אחר לא רוצה לקחת אותו בכסף הזה, בגיל הזה. אז שיזכור את זה, ופשוט אצלכם אף אחד לא ביקר אותו. קודם כל ביקרו אותו, והוא התנצל, והוא לא יצליח לעשות מה שהוא גמונש. עשה, בדיוק, הוא חטף גמונש, הוא לא התלבש בשבוע שעבר. אגב, זה לא היה, זה שהוא לא היה בסגל, זה לא היה חלק מהעונש לדעתי. לא. מה קרה לך, תומר? זה היה בלגן גדול. מה נראה לך? לא. סתם, מקצועי הוא לא בסגל? מה היה? לא, יכול להיות שהוא לא בהרכב, אבל בסגל הוא היה נמצא בכל מקרה, לדעתי. אבל הרי נתנו את העונש, כתבו שהוא קיבל כנס וזה וזה, והוא חזר לאימונים. ואז פתאום בשבת הוא לא היה בסגל. ברור לי שזה חלק מהעונש. מה, אתה חושב שזה, מה, סדרת חינוך? אני לא יודע אם עדן ידע שזה חלק מהעונש, הקטע של הסגל בשבת, זה מה שאני אומר. ואם זה נכון, זה עוד יותר יעמיק את המשבר שם. כאילו עכשיו שנגמר, ואז פתאום קיבל עוד סתירה. אגב, לא אהבתי את הניהול משחק שלך עם סילבה שמול אשדוד, שמוציא חלוץ, מכניס, לא ראית. לא היה חלוץ. לא, את ללה הוא הוציא והכניס את גל הרל, אני מאוד אוהב את גל הרל, אבל בלי חלוץ, בדיוק, אז אני לא אהבתי, חלוץ טבעי לכזה משחק, בדיוק, זה היה, אתה רוצה להגריע את המשחק, זה היה שנות ה-60 כזה. מוזר קצת, כן, האמת שגם, כמו במנג'ר שהיינו משחקים, היינו מובילים ומוצאים, זה בדיוק מה שברקוביץ' אמר בשידור, אני עכשיו נזכר, יש לי ככה דז'ה-וו לשידור, באמת טעינו איך אפשר להכריע את המשחק ככה, פול חיפה אחרי רוצה להכריע את המשחק, שאין לה חלוץ טבעי, ודיברנו על זה שהם היה בן בסד בסגל, לא יכול להיכנס, ואולי להכריע את המשחק בשביל לא, גם, עכשיו, אם זה גם חלק ילד מהנוער, שמע, הנר שכתר, איפה הוא? בוא נעני שאלה... ברק הכתף על המות פעם. מי, הנר? הנר שכתר, כן. שיהיה בריא הילד הזה, כמה הוא נפצע. הנה, הודעה של נועם רגב, הנר שכתר פרק את הכתף באימון היום, שכתר פונה לטיפול באמצעות אמבולנס לבית חולים רמב״ם, לאחר טיפול במגרש. אתה יודע, הוא גם... פעם שנייה תוך חודשיים לדעתי. אין לו, אתה יודע, אין לו ברקסים. הוא נכנס... ילד מוכשר, ילד מוכשר. ואיתה היה בעיה עם הכתף, לא? לדעתי, באיזשהו שלב. לא, לא, לעומר ורד. עומר ורד, לא לאיתה. לעידן ורד. לעידן ורד, סליחה. עידן ורד, כן, אני זוכר. לעידן, סליחה. כתפיים. כן. טוב, אז בוא נשמע קצת את דרור. פועל חיפה, פועל באר שבע. איך אתה מנתח את הסיכויים למשחק הזה, שקשה גם לך לנתח, וזה גם משולש מבחינתך? לא, אני אומר שזה אמור להיות משחק די פתוח, הפועל חיפה, בגלל שהיא בבית, באר שבע, שהיא משחקת פתוח, בטח כשהיא באה לסמי עופר, ושוב, הפועל חיפה יכולה לעקוץ את באר שבע בנקודות החלשות ולגנוב ניצחון במשחק הזה. באמת, היא לא עשתה יותר מדי ניצחונות בסמי עופר, והגיע הזמן שהפועל חיפה תעשה את זה. אני חושב שהפועל חיפה, אם באמת היא רוצה, אנחנו פה פרגנו להם המון. עד המשחק עם חדרה, היינו בטוחים שאנחנו באים לסמי עופר באותו יום ראשון. בצדק. לא, בצדק. אני חושב שעוד ניצחון, עוד משחק בלי ניצחון, או עוד... לא טוב. לא טוב למומנטום, לאווירה, לפני היציאה של פקת נבחרת. פועל חיפה, יש לה איזשהו סוג של הצהרת כוונות. צריכה להמשיך פה. הרי היא לא רצה לאליפות.
היא רצה לפלייאוף עליון להיות אטרקטיבית. זה מה שחיים סילבס אמר גם, מתחת לפלייאוף עליון, אכזבה. תשמע, עם סגל גם כזה שהוא בנה, אני חושב שהוא קיבל כמעט מה שהוא רוצה, אתה יודע, בקנה מידה של הפועל חיפה, כן? הוא קיבל כמעט מה שהוא רוצה, תומר. תראו, אני ראיתי את הפועל באר שבע נגד רעננה ביום שבת. רעננה הייתה קרובה לשים את הגול השני. מה זה? הפועל באר שבע אומנם מנצחת, אבל בשיניים, זאת לא באר שבע של האליפויות שלה, היא יותר טובה מתחילת העונה, מרגיש שמתחילה להתחבר, בחר שם סידר כמה עניינים, אבל היא עדיין לא באר שבע המפחידה והמושלמת, והפועל חיפה צריכה... חד משמעית. הפועל חיפה צריכה אומנם לתת כבוד לכל יריבה, אבל לא עכשיו להסתכל עליה כבאר שבע הגדולה, נקית, האלופה שבאה, לא, תבואו, תסתכלו עליכם כשווים מול באר שבע, תבואו לנצח. אני מסכים איתך. הם יבואו לנצח, אבל לא בדרך שלהם. ולהפועל חיפה לא דיברנו, בדיוק מזכירים לי פה, בוואטסאפ, לא דיברנו על, תשמע, גידי קניוק, איזה שחקן, איזה בינגו, איזה ליוק, גידי קניוק, תשמע, זה אפילו חרוז, להגיד, כן, איזה כן, ליוק, ברור, גידי קניוק. ברור, תשמע, הוא נכנס לנעליים, הוא נכנס לנעליים של מקסים. לא, זה אחלה גניבה של הפועל חיפה. מה זה גניבה? הוא לא שחקן שלה. זה המעצבן, מה זה גניבה, לא, דרור? מושל. לא, הוא מושל, שנה הבאה הוא יחזור בסדר, לזה. בסדר, אבל לטעמי, זה כואב, לטעמי. לטעמך, אם זה לא, היה שלנו, לא, לטעמי, אז זה גניבה, אבל לא. לא, כמו שברסקי שלא, היה לשנה. לשנה, בסדר, ש... דור פרץ. דור פרץ היה לשנה, כולם מתגלחים אבל עלינו. יוסי, אבל יוסי, מתגלחים, אבל גם עוזרים לקבוצה. כן, אבל זה בא, זה בא. זה היה מאותו שלי, אבל הוא לא רוכש שחקנים. הגניבה התכוונתי, גניבה התכוונתי, שאפילו בתור מושאל זו גניבה, הוא יכול לטעמי למצוא את מקומו. איכשהו חתם, אני אמרתי ש... אבל זה הבעיה של הפועל חיפה, אין נוער שיכול לעלות פעם ב... היה נוער, היה נוער ש... שנים האחרונות אין נוער שיכול לעלות, אתה יודע, אפילו פעם ב, לא כל שנה. נכון. כל שנתיים, כל שלוש, זה שחקן אחד שיכול להתברר. אגב, אגב, דורון מעדכן, דורון... כל שנתיים, כל שלוש, זה לא מספיק. אז אין גם את זה. דורון מדור מעדכן שקניוק חופשי בתום העונה. בתום העונה? יש אופציה? יש אופציה של הפועל חיפה עליו? כמובן שתהיה אופציה, אבל... לא, אופציה, אתה בדרך סוגר את זה לפני. לא, אין אופציה. אין אופציה. חשבתי שדורון מעדכן שבמכבי חיפה שמעו אותנו והחליטו לפתוח בכל זאת עם ג'וש כהן. אני מחזיק ממנו מאוד. אני חושב ש... לא, לא, לא מדורון. מדורון גם. אתה רוצה לסבך אותי עם דורון. הוא לא הסכים. איך? הוא לא הסכים לאופציה. כן, חכם. חכם. בסדר, תשמע. אני חושב שהוא להפועל חיפה, אני חושב שהוא מתלבש לו גם בול, גם המועדון, גם הקהל, גם הוא... תשמע, הוא פנומן, מה שיש לו ברגליים. אני מאוד אוהב את השחקן הזה. אני חושב שזה בינגו. טוב, אז עדן במסת צפוי יהיה לחזור לסגל, נראה... אוי ואבוי ולא, אוי ואבוי ולא. לדעתי גם מהרכב. נכון. לא, הוא לא יחזור להרכב. מה זאת אומרת אוי ואבוי ולא? אוי ואבוי ולא, כי הוא החלוץ הבכיר של הפועל חיפה, לא משנה מה. לא משנה מה. אתה גריט, נגמר. בדיוק, נגמר. מה היה עם ירדן שואה? עשה טעות, חטף איזה, חוזר לסגל. חבר'ה, לפעמים באמוציות אנחנו לא... כמה פעמים אתה רב עם אשתך הדור ואתה זורק איזה מילים לא במקום? מה תעשה לי עם הראש? לא, לא, לא. נו, דרור, והיא לא מוציאה אותך מהסגל, דרור? למה אני בא לפאנל ביום שישי? חברים, בואו ניתן פרגון, כי לא יצאנו להיות ביחד ארבעתנו. מרן ללה, הובש אחרי שנתיים בחוץ. אין מילים. שמחתי בשבילו. זה באמת תופעת טבע. זה באמת באמת תופעת טבע. בשחקן ב-37? כן, שים אותו ברחבה, אתה לא צריך... שמע, זה מדהים, והוא עוזר להפועל חיפה, והוא מושך איתו הגנה, ומושך איתו תשומת לב. הוא ברחבה, גם התנועות שלו, וגם ברחבה הוא קילר, הוא רוצח. כל הכבוד, כל הכבוד. אין דברים כאלה. מגיע לו, תשמע, כל הכבוד. אחרי שנתיים שלא שיחק כדורגל, לחזור לליגת העל, כל הכבוד. שפו ענק. שפו, אני לא יודע אם זה יכול להתאים לנגד קבוצות אחרות, אבל... לא, אבל שיקנה, לא, עזוב, אני לא הייתי פותח איתו. למרות שאתה יודע, אין שחקן בטח שמערן, שהוא אם הוא לא פותח הוא... למרות שאני שומע מהאוהדים של הפועל חיפה, שהם ראו את מערן וראו את עדן. דיינו, אני שומע מהאוהדים, שהוא בינתיים נתן תפוקה יותר טובה מעדן. דיינו, נכון, למה דיינו? זה מה ששומע, מה אתה רוצה? בסדר, לא, אז אני לא מסכים עם אותם אוהדים. אתה יודע מה, אבל זה לא משנה, שיהיה בסגל, הוא לא חייב לפתוח בהרכב עדן. אני תמיד אמרתי לעדן. תן למערן ללה, להמשיך לפתוח בהרכב. אין נביא בעירו. אתה יודע מה זה אין נביא בעירו? אבל עדן זה משמעות שלו, היא גדולה גם במגרש וגם מחוץ למגרש. עכשיו, הוא עשה באמת עבירה חמורה. מה שעשה זה משמעות שלילית, מה שעשה פעם, הוא היה חיובי. והוא נענש על זה, והוא חטף את העונש, ועכשיו צריך למשוך לעניין. אבל על מה התפרץ בכלל? על מה הוא התפרץ? זה אני לא מבין. הוא טוען שזה... הוא הרגיש שהוא סעיר לעזאזל. איזה סעיר לעזאזל, הוא חלש, לא היה טוב, החליפו אותו. אני אגיד לך גם יותר מזה, אומרים לי במועדון גם שהוא וחיים סילבס לא מדברים בכלל. זה בעיה אחרת, זה רע, בהחלט רע. ומה? זה לא בסדר. תשמע, היו לו שתי קדנציות פנטסטיות בהפועל חיפה לעדן, אני חושב. אז את זאת, הוא התחיל פחות טוב. נכון, מקווה שההמשך יהיה אחר.
טוב, לירן סרדל מקבל להיות הקפטן הבא של להיות הסמל והקפטן של הפועל חיפה. עוד קפטן? אז אני אומר, זה החלום שלו, מה זה בחר סטאר? אוקיי, זה מה שהוא אומר. אוקיי. לא, הוא מקווה להיות. אוקיי, הוא יהיה, הוא יהיה. הוא רוצה להיות סמל וקפטן, השאלה כמה קפטן אפשר בקבוצה אחת, זה כבר... כן. סילבס, אגב, אמר במסיבת עיתונאים על התקרית עם אלבסט, מאחורינו, הוא לקח את זה למקומות טובים. אני מקווה שזה באמת ככה, זה לא סתם... איך מאחורי מיוסי אומר שהם לא מדברים, אז איך מאחורי? ככה אמרו לי, יכול להיות שזה לא נכון, אני קיבלתי מי... אני יותר מאמין למה שאמרו לך, מה שאמרו גם אני. זה היה כתוב גם בכלי תקשורת שיש ביניהם איזשהו נתק. אתה יודע מה, לגיטימי גם. לא, אין לי בעיה, צריך לדעת להסתדר וצריך לדעת זה. אומר סילבס, לא איבדנו אחד את השני, הקשר שלי עם בן בסט עמוק וחזק, גם עם אשתי יש לי עליות וירידות ומערכת יחסים, אני יכול לחוס, הוא יכול לחוס, הסיטואציה מאחורינו, מתפקד באימונים, מסביבות רצוני. זה גם צורה להסתכל על זה. מה אני אגיד לך? זה צורה לחרטט את זה, לא להסתכל על זה. כן, לא רציתי להגיד, אם אתה אומר, אז סבבה, אתה יודע. יש עליו לחץ גדול, הוא הגיע לפה עם המון ציפיות, אני כמאמן צריך לעזור לו ולהוריד ממנו לחץ, להחזיר אותו לעניינים ולמה שהוא מצפה מעצמו. אני חושב שעל חיים סילבס שיש לחץ קצת יותר גדול ממה שיש על עדן בן בסט. ולנסות לנטף את הלחץ לעדן, אני חושב שזה קצת לא לעניין. תומר לא בא מהאוקי. לא, זה ברור, כי עדן בשלהי הקריירה, לקראת סיום הקריירה, וסילבס הוא מקווה לפחות שהוא בתחילת הקריירה. זה עונת מבחן מאוד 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 גדולה מקצועית לחיים סילבס. טוב, אפילו כבר מסכים איתך, הוא גם אמר את זה. שהוא בא לתקן את הקריירה, הוא בא להציל את הקריירה. למה, צריך להיות פרייר אם אתה לא יודע את זה? נו, באמת. לא, אבל הוא יודע שזה עונת מבחן גדולה בשבילו, ועד עכשיו, וואלה, הוא פתח בסדר גמור. כן. בנה קבוצה טובה גם. בנה קבוצה טובה ופתח בסדר גמור, אבל הפסד להפועל באר שבע. אז זה כבר לא בסדר גמור. כי זה שלושה משחקים שאתה לא מנצח. זה נראה לא טוב. תקו אגב התקבל בהבנה. תקו על הכיפק, אני גם חושב שיגמר תקו דרך אגב. טוב, אנחנו סוגרים. טוב להפועל חיפה. כן. העיקר לא להפסיד, עדיף לנצח בבית. לא, בדיוק, בבית. תבוא, תשחק טוב, תעשה תקו מול הפועל באר שבע, הכל בסדר. אסולי, נזכיר לנו כמה זמן הפועל חיפה לא ניצחה את הפועל באר שבע? 10 משחקים. שבעה משחקים? שבעה משחקים. אוקיי, אז אולי מחר. שבע. הוא עושה שש. שבע. הוא עושה שמונה. טוב, אנחנו סוגרים שעה ראשונה, בשעה הבאה. אנחנו נהיים... כן? איזה מהירות. יש לנו דקה. לא דיברנו על הזימונים של הנבחרת, אבל נעשה את זה בשעה הבאה ביחד עם המאזינים. כמובן שנרחיב עוד על המשחק של מכבי חיפה מול נס ציונה. הפועל חיפה מול הפועל באר שבע. איזה שבת כיפית מחר לאוהדים החיפאים. כמובן שהכל בשידור חי ברדיו חיפה, חמש שש בערב עם שבת כדורגל. אנחנו כאן בבלק בר בורגר, תודה לחברים מהבלק על האירוח, על השפע, על ההמבורגרים והצ'יפס והדבות בצל וצ'יפס בטטה ומה לא. פרסומות חדשות, חוזרים בשעה שנייה כאן בבלק, תומר לוי, יוסי דורה, דרום רשקוביץ, דולב נישליס, גיא מודעי, גיגוש הוא הטכנאי, באולפנים בגרנדקלון, פיליפ קוסינוב, ביחד עם דור ריקה ותום וקנין. הוואטסאפ לעלייה לשידור בשעה הבאה, 0526. 250-250, שילחו את שמכם, ואנחנו בכיף נדבר איתכם, או שתגיעו לכאן הבלי, כי גם אפשרות, מה שבא לכם. פרסמות וחזרנו. לחסות את המוגזמים של בלי כבר ניסיתם? ואתה ממש מוגזמים? עכשיו בבלק, סדרת ההמבורגרים לאמיצים בלבד. בלק, גרנד קניון וסינמול. דאץ נגד כל העולם. תגידי לי, דוקטור קדיש, לפני כשנה, את העמדת את עצמך לבחירה לראשות העיר ולא את נחשון צור. אפילו נסעת לירושלים על מנת לשכנע את שופטי בגאץ שאפשרו לך לרוץ לראשות העיר, למרות שפעלת בניגוד לחוק. ולבסוף גם ניצחת, ובגדול, ותושבי העיר בחרו בך לראשות העיר. אז דם על הזזל, את חושבת שאת יכולה להעביר את כל הסמכויות שלך לנחשון צור, לאדם שאף אחד לא בחר לראשות העיר. דאץ נגד כל העולם. ליאור דאץ מתרגז ומרגיז את כולם. היום בשתיים, רק ברדיו חיפה. אלמוג ציוד טכני בסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2 על 2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוד טכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. מכבי חיפה כדורסל חוזרת לליגת העל. ורגס, וורקמן, קופרברג ואחרים מחכים לכם השנה בהיכל רוממה. לרכישת מנויים חייגו 077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי. הזמן היום, קבל לחג. חיפה מול לב המפרץ.
פרטנר במבצע שעוד לא נראה על מסך. פרטנר TV עם כל התכנים המובילים, כולל נטפליקס לחצי שנה מתנה, וגם מסך 40 אינץ' של הייסנס, והכל ב-69 שקלים לחודש. כן, ב-69 שקלים לחודש. לפרטים נוספים חייגו כוכבית 2300. לימודי חוץ בויצו חיפה מציגים מגוון קורסי עיצוב, אופנה, צילום, תכשיטנות, עיצוב פנים, עיצוב גרפי ורישום וציור עם המרצים המובילים בתעשייה. שנתיים ויש לכם מקצוע ביד. ויצו חיפה, 1-800-770-990. אלמוג ציוד טכני וסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2 על 2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוד טכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. מעוניינים בעסקת ליסינג לרכב? אמין מוטורס, סוכנות מורשת טויוטה חיפה לשירותכם. אם אתה עם טרוליס ואם את על מזוודות ובטרמינל המון תורים ומשפחות, רק אנשי מפתח עושים פרצוף מודאג, לקוחות דיסקונט הם VIP כאן בנתב"ג. מתאימים לך יותר. מחזיקה עם מפתח דיסקונט, נהנים ממסלול VIP מזורז בשדה התעופה, ללא תשלום בכלל או בהנחה משמעותית. מימוש ההטבה באפליקציה. כפוף לתנאים, כמפורט באתר הבנק. הזמן היום, קבל אחת. מחירה לוהטת על כל מערכות הישיבה ופינות האוכל. חיפה מול לב המפרץ. רדיו חיפה. אתם מאזינים לחדשות ויינט ברדיו חיפה. צהריים טובים, השעה אחת, באולפן ריקי קרמי. עיתונאית מרוסיה נעצרה באיראן בחשד לריגול לטובת ישראל. העיתונאית הרוסיה יולה יוז'יק נעצרה על ידי משמרות המהפכה, כך דיווחה הבוקר סוכנות ידיעות רוסית. על פי הדיווח, היא עבדה בעבר ככתבת באיראן, עוקבה בשדה התעופה בטהרן, והיא מואשמת בשיתוף פעולה עם המודיעין הישראלי. משפטה צפוי להיערך בקרוב. החשד לרצח ביישוב מוצא, מעצרו של החשוד ברצח מיכל סלע בת 32, הוא עורך עד ליום חמישי. עורך דינו עידן גמליאלי מהסנגוריה הציבורית אמר כי החשוד מאושפז בבית החולים במצב קשה, כשהוא מורדם ומונשם ואין באפשרותו למסור את גרסתו. הבוקר מסרו השכנים של השניים לכתבתנו יעל פריצון כי רגע לפני שהתמוטט העיד החשוד כי ניסה עם אשתו להתאבד. מצאתי גבר שרוע לפני הדלת, מכוסה בשמיכה. שאלתי אותו מה הוא עושה, שם הוא אמר לי שהוא צריך עזרה. נכנסתי הביתה ומצאתי את אשתי עם ילדה קטנה בסביבות בת שנה, חצי חומה בטלג הגוף התחתון. ואז אשתי אמרה, אני שאלתי מה קורה כאן, אז אשתי אמרה שהוא דפק בדלת כמה דקות קודם לפני שאני הגעתי, אמר לה שהוא ואשתו ניסו להתאבד. סלע תובא למנוחות בשעה 3:30 בבית העלמין בבית זית. לילי בן עמי, אחותה של סלע, אמרה, אם זה קרה למשפחה שלנו, זה יכול לקרות לכל משפחה. אנחנו צריכים לשאול איך אנחנו עוצרים את האלימות הזו. עיראק עלה ל-44 מניין ההרוגים באימותים בין המפגינים לכוחות הביטחון. ההפגנות מתקיימות בכמה מוקדים ברחבי המדינה, במחאה על המצב הכלכלי. בבירה בבגדד ירו שוטרים לעבר אלפי מפגינים שהפרו את העוצר שהוכרז. חשד הביצוע מעשים מגונים בילד בן 4 חסר ישע באלעד, כתבנו רענן בן צור. תושב אלעד בן 47 נעצר בחשד כי ביצע מעשה מגונה בפומבי לעיני ילד בן 4 חסר ישע עליו הוא אחראי, ולאחר מכן ביצע בו מעשים מגונים. החשוד נעצר לאחר שהילד סיפר לאמו על המעשים והיא דיווחה לרווחה. החשוד מכחיש את המיוחס לו, הוא שוחרר בבית משפט למעצר בית בו נמצאים קטינים ובתנאים מגבילים. תאונת קלנועית בבית אלמין בנצרת עילית, כתבנו אחיה רבד. שתי נשים נפצעו באורח בינוני ושני גברים נפצעו באורח קל בתאונה בבית אלמין בנוף הגליל לשעבר נצרת עילית. בתאונה התהפכה קלנועית ובה ארבעה אנשים לאחר שהידרדרה לוואדי והתהפכה על צידה. צוותי מד"א טיפלו בפצועה כבת 70 שפונתה במסוק לבית החולים רמב"ם בחיפה. הפצועים האחרים פונו לבית החולים האנגלי בנצרת.
טביעה בכנרת בחוף לא מוכרז, דרומית לחוף גופרה, טבע גבר, צוות מד"א פינה אותו בהכרה לבית החולים. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק גיאור פרנקל. בחסות ארקיה, חופשת סוכות בבטומי, 4 לילות כולל טיסות, מלוני, טון 5 כוכבים, רק ב-$444 לאדם. ארקיה. הטמפרטורות החזויות ליום בצהריים בחיפה, בתל אביב ובירושלים עד 29 מעלות ובבאר שבע עד 32 מעלות. בחסות ארקיה, מזמינים בארקיה חופשה לחג שני של סוכות בישרוטל המלך שלמה אילת, 2 לילות כולל טיסות, רק ב-999 שקלים לאדם. ארקיה. את החדשות מביא לשידור אביב לייבוביץ' ועד כאן מחדשות ויינט. בחסות בלק בר בורגר, ועכשיו מבלק עסקיות צהריים חדשות, הצעה שלא תוכלו לסרב לה. בלק, גרנד קניון וסינמול. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, שבת שלום, אחת ועוד 5 דקות, פותחים שעה שנייה של הפאנל כאן ברדיו חיפה 107.5, שידור חי גם בפייסבוק לייב, בעמוד הפאנל, גם באתר של רדיו חיפה, באפליקציה, איתכם בכל פלטפורמה, איך שבא לכם. אנחנו את השעה הזו, כמו הקודמת, מעבירים לכם בשידור חי מהבלק בר בורגר בגרנד קניון, עם שולחן מלא בכל טוב, המבורגרים, צ'יפס, טבעות בצל, צ'יפס בטטה, מה עוד היה לנו פה? דברים טובים, אני כבר לא זוכר מרוב שאכלנו, בעיקר תודה רבה לתומר לוי שהגיע ועזר באכילה. עזרתי מאוד. אם יש לך ארוחת צהריים היום, אז תבטל. מקווה שאשתי לא שומעת, אבל סבבה. יוסי דורה, צהריים טובים. דרור משה קוביץ אהלן. צהריים טובים. כאן איתכם דולב נישליץ בהפקה דוריקה. אנחנו פותחים את השעה הזו עם ככה בקצר, חייבים להתעקס, זימוני נבחרת לקראת שבוע הבא, ואז הולכים ישר למאזינים. רק נספר, בהמשך השעה, גם פנת ווינר, גם הפתרון לחידה לשישי, נשמע מי לוקח ארוחה זוגית בבלק, וגם, תקשיבו טוב, אחד מהמאזינים שעומד לשידור ודבר איתנו, מי שהכי נאהב ככה ותהיה שיחה כיפית ויהיה תותח, יזכה בכרטיס זוגי למשחק השלום בסמי עופר ב-29 באוקטובר, ותיקי אגדות נבחרת ברזיל מול ותיקי כוכבי נבחרת ישראל, כאן בסמי עופר, 29 באוקטובר בשעה 8 בערב, אז גם כרטיס זוגי במתנה, יחולק בהמשך השעה לאחד מכם. 0526-250-250 זה הוואטסאפ להודעות שלכם, דברו איתנו. יאללה, נתחיל עם הנבחרת? יאללה. אז יש לנו שני זימונים, האמת, לפני שניגע בזימונים של מכבי חיפה, בחזיזה ובסן מנחם, אני אחרי עבודות שאני התחזבתי מהצד של הפועל חיפה ששוב אף אחד לא זומן, והייתי בטוח שבן ואבא יקבל זימון במיוחד אחרי שמה? לא יודע, לא יודע, דולב. יש איתן טיבי, יש חפשי שהיו בחוץ. אגב, הזימונים של הבלמים זה הזיה, כן? לדעתי. לא, אז אם כבר אתה אומר, אז זה בסדר. אז טיבי, טיבי, הנה, עכשיו הוא הזמין את טיבי באמת במקום דגני. דגני למשל מבחינתי, זה זימון, הזיה. ורש שלמה זה לא הזיה? גם הזיה. מי? רש שלמה. פה את תל אביב. כן. איך קבוצה כזאת כושלת, שלא מספיק, איך? לא יודע, זה באמת לא ברור. שמה, יש לנו בעיה חמורה מאוד בארץ, מסתבר. אני חושב שגם אלמוג כהן זה סוג של הזמנה די הזויה. הזויה מאוד. אז בואו נשמע, באמת, בואו נשמע את כמה... אני חושב שיש פה כמה הזמנות הזויות. אגב, זה כל... אתה יודע, כל זימון זה קורה, אבל לי מיוחד לפרי המרכז ההגנה, שטיבי בכושר C, וכולם אומרים שהוא בלה מעל הליגה, לא מקבל בכלל זימון, שחפשי או לצורך העניין, בן רבא. חפשי, יש לו פה משחק טעות, אז אני יכול להבין, הוא לא מושלם. לא, אבל במשחק האחרון הוא גם היה טוב. אבל אתה לא לוקח על פי משחק אחד בודד. נכון, נכון. פה אני לא יודע על סמך מה אתה לוקח. לא ברור לי על סמך מה אתה לוקח. בוא רגע נעבור שני אחת. א', בשוערים, יואב ג'רפי לדעתי, מגיע לו. זימון שמגיע לו. הוא יציב, הוא טוב, מגיע לו. בהגנה אלי דסה,
וטלב תמת חיים, הם די בנקרים של ה... אין מה לעשות. יש להם באמת את הבנקרים. רגע שהם מתאמנים בקבוצות ותלו לשחק, הם מובן, לא. בנבחרת נקודה. לא, זה מובן. כן, כן. שניהם הכי טובים בארץ. הפערים לטעמי כל כך גדולים בינם לבין המגינים שלכם, שגם אם הם לא ישחקו כדורגל בכלל, הם מתאמנים כסדים. הם עדיין צריכים. לכן, הם מתאמנים. פעם ראשונה שאני מסכים איתך. לא, זה בסדר. אז רז שלמה, אורל דגני, אמרנו זה הזוי. אומרי בן ארוש, בסדר. גם לא איזה, לא... זורם, בוא נעביר את זה. הוא שחקן סגל ושהוא קיבל את ההזדמנויות, הוא היה לא רע. בסדר, מגיע לו. לא איתה, אחת הבד החמיד? אני לא מחזיק מלו הייתה, מקצועית, אני לא חושב שהוא יכול, לא יודע, עוד פעם. חתם אל חמיד מצוין. חתם אל חמיד, כן. לו הייתה, אני לא יודע, הוא לא מוכיח את עצמו בנבחרת, אני לא יודע, תומר. אז בינתיים יש פה שלושה שאנחנו באמת יכולים להבין, דסה, אל חמיד וטוואטחה, שזה באמת מוסכם על כולם. עכשיו בוא נדבר באמת על סן מנחם שמקבל זימון לנבחרת. גם מפתיע. מפתיע מאוד. מפתיע מאוד, אני חייב להגיד. מצד שני, כשיש לך את בן ארוש ויש לך את טלב, אני לא יודע בדיוק איפה סן ישתלב. יכול להיות שהוא בונה עליו אולי למשחק מול לדביה קצת מהירות ולתקוף יותר. יש לו איכויות. יש לו איכויות. אבל הוא עוד לא הדביע את חותמות. אני לא רואה אותו משחק, אני רואה אותו כשחקן... לא, אני לא רואה אותו משחק גם, אבל זה, תשמע, בשביל שחקן לקבל זימון לנבחרת, זה קצת לא נורמלי. אני חושב שאורן ביטון... יותר טוב ממנו בשתי רמות. אבל אורן פצוע. איזה פצוע? הוא כבר שני מחשבים, שלושה מחזורים מההתחלה. אורן ביטון באמת מהמגינים המוכשרים שיש לנו. ממש. אז זה מפתיע שאורן לא מקבל למשל זימון. לא יודע, לא מובן לי איך. לא מובן לי. אבל סן צריך להגיד, הוא נשאר אחרי תקופה קשה מאוד במכבי חיפה. הוא מוכיח את עצמו עכשיו, הוא נמצא בכושר טוב ומגיע לו. מגיע לו. אין לי בעיה עם זה שהוא בנבחרת, מגיע לו. ובאמת אז שלמה, כמו שאמרת, מי זה? לא יודע, לא חס וחלילה מי זה בזלזול. הוא שחקן עם פוטנציאל גדול מאוד, אבל הוא לא מוכיח את עצמו כרגע בפועל תל אביב. הוא גדל בפועל תל אביב? כן, כן, שחקן בית של הפועל תל אביב. הוא לא מוכיח את עצמו כרגע, כמו דגני, ולא יודע מה הסיפור הזה. בוא נעבור לגזרת הקשרים. אני אומר, אם היית משתמש בו, ניחא, אני הייתי אומר, וואלה, זה בלם שאתה בונה לו קדימה. גם אם הפועל תל אביב הייתה היום בפורמה מלא, הפועל תל אביב... טוב, בואו נעזור החלק היותר מעניין, תמיד זה הקישור וההתקפה. דן גלאזר, יונתן כהן, ביברס נדחו, דור פרץ, ניר ביטון, מנור סולומון, דור מיכה, אלמו כהן ודולב חזיזה. נפתח עם חזיזה קודם כל. מגיע לו. מגיע לו. חד משמעית. אני חושב שהוא גם שווה דקות משחק. אם לא יודע אם לפתוח את קבע, שווה. יכול להיות נגד לטביה הוא יקבל. שווה, הוא חתיכת שחקן, לו, ואם הוא משחרר בזמן את הכדור, אם הוא משחרר בזמן את הכדור... הוא צעיר, כן, נוסי. בגלל צעיר. זה אני אומר, אני לא שופט אותו, בדיוק. שחקן טוב הנבחרת שאני עובד. אני מחזיק ממנו מאוד. אף אחד מהקשרים, רק כמו שאמרנו קודם, אלמוג כהן, אפילו הייתי... אלמוג כהן לדעתי לא צריך להיות בנבחרת. אפילו אשכנזי יכול להיות במקום שלו. אין שום הצדקה, הוא לא נכנס טוב למכ צ'יפס בטטה! בטטה. בטטה זה לדורה. כן. תביא לו. וואה, מה עוד? עוד אדמה, ועוד כיסונים, ועוד עבוד בצל, וואי. הכל לדורה, כל מה שמטוגן נשים לדורה. כל מה שעם ז'מן אוהב. אולי הוא ישמין קצת, כן. טוב, אז בקיצור, אז כל שאר הקשרים פרט ל... פרט לאלמוג כהן. דור מיכה, אגב, זה גם סיפור. בדיוק. לא נראה לי שהוא הולך לשחק. בואו, גם הוא יודע את זה. זה בשבילו סתם ביטול ימי חופשה. אני אשאל אחרת, מי חסר לכם בזימון פה בקשרים? מי אתם מזמנים שלו זומן? וואלה. אין, אני לא רואה איזה... גם אני לא. אוקיי. נעבור לחלוצים. מונס דבור, ערן זהבי, דיה סבא ושון וייסמן. אני חושב שון וייסמן מגיע לו בדגש. שון מגיע לו בענק. מגיע לו יותר מכולם שם. צריך לשחק. הוא גם צריך לפתוח במקום מונס עם כל הכבוד. הוא יותר טוב ממונס היום. אני, הזימון של דיה סבא לא ברור לי. בן אדם שחק בליגה סינית, לא מי יודע מה, צחק את האמת. לא איזה שחקן, זה לא ערן זהבי שם, זה לא קרוב גם. זה גם לא דומה. לא יודע למה הוא צריך לקבל את הזימון לנבחרת עכשיו, לא ברור לי. יש חלוץ, למה לא לתת לבן סער? מה הסיפור עם בן סער? למה לא לתת לו? כל פעם שהוא משחק באר שבע הוא נותן גולים. דיה יכול לשחק, דיה יכול לשחק גם בקישור, גם קדימה. שחקן שמאמן. בן סער זה החלוץ היחיד שחסר באמת. נכון. אני הייתי שם את בן סער במקום דיה סבא. טוב, אז זה הנבחרת, נחל לה בהצלחה. כמובן לנעקוב. לא, עדן לא יכול להחצה עכשיו לדמי. עשה קמפיין... סד שלו. תגיד, מה קורה עם גל הראל? אנחנו קוראים בן בסד, בן בסד. מה קורה עם גל הראל? לא משחק. תשמע, גם בפעם הקודמת שבקדנציה שגל היה ברעננה אצל חיים סילבס... הוא לא שיחק. הוא לא שיחק ועזב לאקו בליגה לאומית. אבל שנה שעברה גל היה טוב. לא, שנה שעברה גל לא היה טוב, כי כל הקבוצה לא הייתה טובה. אז לפני שנתיים. בשנה של הגביע גל היה מבחינתי...
זה קצת לא נכון יהיה להגיד, אבל הוא היה תגלית העונה, כי הוא הגיע ככה חצי קלאץ', ואז... הגיע מליגה לאומית. בדיוק, ואז הוא טס איתה. יש לנו הרבה מאזינים היום על הקו, הרבה אוהדים, אוהדי מכבי, אוהדי הפועל. אגב, עוד מילה אחת על הנבחרת, כי דנים בימים אלה גם על ההמשך הכהונה של המאמן, אנדי הרצוג, אז אני חושב, למרות שדיברנו עכשיו זימונים שלא כולנו מסכימים, וחלק אולי תמוהים, צריך להמשיך. אני צריך להמשיך, אני אוהב את הדרך שלו, אני אוהב איך שהנבחרת משחקת, למרות שאולי התוצאות, מרגישים שיש קביעת יד של מאמן בנבחרת הזו, והיא משחקת כפי שהוא רוצה, ואני מאוד מבסוט מאיך שהיא משחקת. אהבתי. יפה. אבל אני ואתה באותו קו, אותו ראש. אגב, שימו לב לעוד דבר אחד, עכשיו פה מישהו אמר לי, וזה נכון, לא קשור לחיפה. מי אמר לך? מישהו ממכבי תל אביב, לא משנה מי. בן ביטון. בן ביטון ראה שהוא לא שיחק במשחק הראשון המגן הימני, פתאום הוא התלונן על כאבים בשרירי הבטן, שוחרר מהנבחרת, ובמשחק של באר שבע ישר אחר כך הוא שיחק, לא מקבל הפעם זימון, ובן ביטון בדרך כלל הוא שחקן סגל בנבחרת. מגיע לו שלא יהיה נכון, בסגל. נכון, אני גם מסכים. זה נבחרת. אני גם מסכים. מעל הכל. מעל הכל. טוב, אבל מעל הכל זה באמת הקבוצות, האוהדים, הכדורגל שלנו, ויש לנו על הקו את אופר, הספתח להיום, מועד מכבי חיפה, אהלן אופר, צהריים טובים. צהריים טובים. אני רציתי לדבר ברשותך בקיצור על הנושא של המאמן שלנו, על מרקו. בבקשה. שדיברנו עליו רבות, אבל אני רוצה לדבר על זה מזווית קצת אחרת. אני לדעתי, אליפות השנה תוכרע על האיכות של המאמנים. מרקו מתמודד השנה מול איביץ' ומול ברק בחר. אנחנו כבר בפיגור של 3 נקודות בגלל טעויות של מאמן. ומחר הוא הולך לקבל עוד החלטה שדיברתם עליה בתחילת התוכנית, שמבחינתי החלטה קריטית, לא למחר, מחר מכבי חיפה תנצח 4-0. להמשך העונה, היכולת של מאמן זה לקבל לפעמים החלטה שיכולה לשנות תמונה ויכולה להשפיע על הנקודות. האליפות תוכרע על מספר נקודות. ג'וש כהן הוא שוער יותר טוב מחיימוב. חיימוב, ראינו שנה שעברה הוכחה חד משמעית, לא שוער לאליפות. ופה צריכה להיות הגדולה של מאמן, בדיוק כמו שאיביץ' יודע לקבל החלטות חכמות ונכונות, וזה משפיע על עונה שלמה, לא על משחק בודד. אלה הנקודות שיחסרו לנו בטוב העונה. מישהו מכם אמר בתחילת השידור שהסגל של מכבי חיפה הוא פחות טוב משל מכבי תל אביב. חד משמעית לא נכון. חד משמעית. ראינו את זה גם במשחק של מכבי תל אביב. אני לא רוצה להיות שטינגר, אבל תומר לוי אמר את זה. לא, גם אני אמרתי עם תומר. גם יוסי דורה אמר את זה. סכמתי עם תומר. חד משמעית. עם הרכב לא נכון, החזקנו 61%. 61% בכדור. אם היינו עונים עם מזוקה. אבל למדנו שהחזקה בכדור. ואת הירון שרי. אבל אופר. אני מסכים הרבה עם מה שאתה אומר, אבל למדנו כבר שהחזקה בכדור זה לא שום מנדט שמצפיע. לא, אבל תאר לך, תדמיין את מבוקה בימין ואת אירון שרי, ההתקפה הייתה מגיעה למצבים. לא, אין ספק שנגד מכבי תל אביב. החלטה לא נכונה. אין ספק שזה הפסד של מרקו. מכבי תל אביב הייתה אז בסיפול שתה ולא ניצלנו את זה, וזה נכון, אבל אתה יודע, זה כבר היה, זה אבוד. אבל בסדר, עד עכשיו לעתיד, היכולת של המאמן שלנו להבין, לקפוץ מדרגה, אימא שתאיזו, אומר אופר, שמעבר ליכולת של שחקנים, יש פה גם עניין של אליפות תוכרע לפי יכולת של מאמנים. אני רוצה לענות לו. הוא אומר עליי, יש פה דו-קרב, תלת קרב בין איביץ', בחר ומרקו, מי שיותר חכם, יעיל, החלטות חכמות, חכמות, קרות, ענייניות, ייקח אליפות. דעתכם. קודם כל... עוד מילה, אני אתן לך דוגמה קטנה, הגול, תשחזרו בראש את הגול שקיבלנו נגד מכבי תל אביב, אם לא תסתכלו אחר כך באינטרנט. תנסו להבין, הגול הזה אנחנו קיבלנו אותו לכאורה לא באשמת חיימו. אבל למה, אבל מה קרה שם? בגלל שחיימו יש לו מוטת ידיים קצרה, הוא קיבל את הגול הזה, תסתכלו אחר כך בגול. שוער עם מוטת ידיים ארוכה יותר, לוקח את הכדור הזה. דורה פה משתגע, מה קרה דורה? זה דברים שמאמן צריך לראות. אני מסכים איתו, לא יודע מוטת ידיים, אני לא מבין בזה. שטקוס לא היה מקבל את הגול הזה. שטקוס לא היה מקבל את הגול, היה מגיע לכדור. איזה גול? שטקוס לא היה מקבל את הגול הזה ב-100%. וגם ג'וש כהן יכול להיות שלו. אני לא חבר של גיא חיימוב. הגול העצמי של סיינסבורי? כן, כן. עזוב, נו. נגע ביד. ידו קצרה. כל מתאים הזה, ידו קצרה מלהושיע, הקשישה הזאת. קודם כל אני אענה לך, קודם כל שלום רב, דיברת יפה, באמת, דיברת יפה, אתה מתנסח מאוד יפה. קודם כל, אני לא חבר של גיא חיימוב, אני פה נראה כאילו אני מגן עליו, אני מכיר אותו, שיחקנו אחד מול השני, הכל טוב.
לא כמו שאתה אומר לי על עדן בן בסט, אתה שומר, ועדן בן בסט זה חבר, זה אח, לא משנה, לעניינינו. כל מי שאתה רוצה, אתה יכול לשמוע. אוקיי, אני אגיד לך כזה דבר, קודם כל, רק לידיעתך, לגיא חיימוב יש שתי אליפויות בהפועל באר שבע, ככה שאתה אומר שהוא לא... שהוא לא שואל לאליפות, ויש לו גם אליפות בקריית שמונה, הוא אמר. יש לו גם אליפות בקריית שמונה. לא, אמר על מרקו, אני חושב. לא, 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 על השואל. ברק ברכה ויתר על הקופאייר, ברק ברכה ויתר על הפלמתי, ברק ברכה ראה את מה שמרקו לא ראה. אף אחד לא פריירים, גם מרקו לא פרייר וגם אתה לא פרייר. זה לא קשור לפרייר או לא פרייר. לפעמים, אתה יודע, חושבים מעבר לקצה האף. הוא ויתר עליו, ואני יכול להגיד לך שבזמן שהוא ויתר עליו, שהוא הביא את היווני, הוא אמר לעצמו שהוא עשה את הטעות של החיים שלו. אגב, ומכבי תל אביב כבר הייתה סגורה עם חיימוב, עם חיימוב. ובסופו של דבר הוא עדיף לבוא למכבי חיפה. זה אחד. שתיים, דילמה. עכשיו, ואני מסכים איתך שההחלטה של מרקו, השבת, ללכת עם זה או עם זה, זה קריטי ללונגרן. זה קריטי ללונגרן בגלל שהוא יכול לפגוע בביטחון של חיימוב, אם הוא הולך עכשיו עם ג'וש. עוד פעם, אתה רואה, אתה מדברים, כולם מדברים על ג'וש כהן, אוקיי, עושה רושם של שוער טוב, אף אחד באמת לא יודע מה הוא יקבל. אמת, חד משמעי. אף אחד. לא תנסה, לא תדע, עכשיו, אם אתה מאמר, וסליחה על הביטוי, שנייה, מחרבן את המשחק, הפסדת גם אותו וגם את חיימוב. רגע, יש לי שאלה, כמה המשחקים חיימוב חרבן? הרבה, שנה שעברה, נכון? אז אם ג'וש כהן יחרבן לך משחק אחד, תחליף אותו, חרבן משחק אחד. אבל לחיימוב תראה כמה... זה לא העניין, זה לא העניין. אגב, באליפות של קריית שמונה זה היה דני עמוס בשער. דני עמוס, אוקיי, סליחה. אולי גביע יש לו. סליחה, סליחה, כן, יש לו גביע. יש לו גביע. זה גביע, דני עמוס היה שוער באליפות. נכון מאוד, נכון מאוד. אז זה מה שאני חושב, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שאני צודק. אני רואה את זה בנקודת מבט מאוד. אני לא יודע מישהו מכם, מישהו מכם מהפאנל אמר משפט יפה בתחילת השידור. לפי תביעת עין של איש מקצוע רואים שג'וש כהן הוא שוער טוב, אפשר לסמוך עליו, בגלל זה יש אנשי מקצוע, לא אני, אני לא מאמן מכבי חיפה. איש מקצוע רואה שג'וש כהן אפשר לסמוך עליו. אתה לא סומך על גיאור אנטמן שהוא יודע, אז אתה לא סומך על גיאור אנטמן שהוא יודע מה לעשות, לקחת את ההחלטה הנכונה? אבל בסוף מרקו מחליט, גיאור אמרת לא, בעניין של שוער יכול להיות שהוא אומר לגיאור נמתו אותי להסתכל על עובדות שנה שעברה 13 נקודות רשומות על חיימוב. אוקיי, דברים ברורים, אוקיי, בוא נשמע עוד אוהדים. אופיר, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה, שבת שלום. תודה, שלום לערן. שלום לכם, שלום שלום. מה קורה? בסדר גמור, יש לי דבר אחד לפני הכל שמאוד מאוד מפריע לי. אוהד של מי? לא הזכרנו. מכבי. יש דבר, דווקא בתור אוהד מכבי שמאוד מאוד מפריע לי, אני לא מבין איך איקה לא קיבל עד עכשיו איזה המבורגר או משהו לאכול. גדול. איקה שלח אותך, אתה שתול של ההפקה של איקה, אה? הבנו. לא. סתם, אל תדאג, יש לו פה... אמנם אני מכיר את איקה מיוקנעם, אבל לא... אה, הוא פורסם ביוקנעם, אה? אחרי לילה, זה... שוב, אני אומר, זה למרות שאני... אחרי לילה ביוקנעם זה דבר מרתק. סיבות לילה בווילות השונות. אבל אל תדאג, יש לו מרז בדרך אליו. מעולה, אם הוא מסודר, אז הכל טוב. רציתי להעלות עכשיו טיפה יותר ברצינות את נושא מחירי הכרטיסים למשחק שלנו מול נס ציונה. נחלק את זה לשתי נקודות. הנקודה הראשונה, במחירה באתר, כלומר מחירה מוקדמת ולא בקופות האצטדיון, המחיר הוא 70 שקלים, והמחיר בקופות האצטדיון, מפתח סוגריים, לא יישארו כרטיסים, הוא 60 שקלים. יש פה עמלה של 10 שקלים, שכנראה שמכבי חיפה לוקחת, אני לא יודע לאיזה כיס זה מתגלגל, זה בא לחשבון האוהדים וחבל מאוד. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, בנוגע למחיר הכרטיסים, שוב פעם אנחנו רואים את כל העניין של האפליה בעקבות גרין פלוס. חברי גרין פלוס מקבלים את הכרטיס במחיר יותר נמוך, 68 שקלים ולא 70 שקלים. אבל יש את זה בכל הקבוצות הגדולות. זה לא אפליה, זה קיים בכל העולם. יש את זה ביתר ירושלים עם הביתריסט, יש את זה עם הפורבר של מכבי תל אביב. שנייה, בוא נעבור דבר דבר, אוקיי? אני... אף אנחנו נבדוק את זה, אין לי משך תשובה למה במחירה מוקדמת זה 70 באתר, ולמה במגרש זה 60, בדרך כלל זה צריך להיות הפוך. במחירה מוקדמת אמורה יותר זולה בחלק מהמקרים, אבל אני יודע שיש גם איזושהי עמלה מסוימת שברגע שהקבוצה, במקרה הזאת במכבי חיפה,
שמצאת כרטיסים שלה מוכר את הכרטיסים עבור נס ציונה, ולמעשה מאפשרים לך לקנות את הכרטיס בדרך הרגילה, דרך המערכת שאתה כבר נמצא בה, קיים בה, ולא עכשיו שולחים אותך למגרש בנס ציונה לרגע האחרון, יש איזושהי עמלה על הדבר הזה, זה מקובל בכל העולם, זה דבר שהוא קיים. אז אני מניח שזה הסיפור, מכבי חיפה קיבלה כמות כרטיסים, והיא מטפלת במחירה של זה, ויש איזושהי עמלה מסוימת, אני לא יודע אם זה 5 שקלים, 10 שקלים, צריך לבדוק את זה. ולגבי העניין שלה, זה לא חברה חיצונית, זה גם אינטרס של מכבי חיפה שיגיעו הרבה אוהדים, אז אתה צריך להסתכל, אתה צריך להסתכל על הקופות כרטיסים כחברה חיצונית, זה משרד לכל דבר, זה ששולח למכבי חיפה, אבל זה משרד לכל דבר שמטפל בכרטיסים, אתה יודע, זה צריך לשלם משכורות לאנשים שעובדים שם, אנשים שעובדים בשביל הדבר הזה. בוא נגיד ככה, אני יכול לך את זה בוודאות בלי שבדקתי, מכבי חיפה לא עושה כסף מהמשחק הזה, היא לא מרוויחה כסף על האוהדים שבאים למשחק חוץ, הם עושים, יש פה שירות שנותנים, והעמלה זה כדי לחסות את ההוצאה, אין פה רווח. לגבי למה הפער בין שפה 60 שם 70, אפשר לבדוק את זה, אבל תמיד כשקבוצה מארחת מעבירה לאורחת כרטיסים שתיקחו תמכרו על האוהדים שלכם, תהיה לזה עמלה. זה לא משהו חריג, בקיצור... אני חושב שקצת מוגזמת, בכל מקרה, הנושא של גרין פלוס. אנחנו עושים פה הבדלי מעמדות, יש אוהדים ששווים יותר, יש אוהדים ששווים פחות. תקנה גם את הגרין פלוס. באנו למכבי חיפה בגלל השוויון הזה, באנו למכבי חיפה בגלל שכולם שווים וכולם ביחד, זה לא משנה אם יש לך פרארי או וולבו, הונדה או סוברו פשע, שנת 93. כמה עולה הגרין פלוס הזה? 180? 170? 150? לעונה שלמה עם מלא הטבות? לי אין גרין פלוס. תקנה. אין בעיה, אתה לא חייב שיהיה לך, אבל אתה לא יכול לבוא בטענות לזה שעושים למי שיש לו, כי זה... בכל הקבוצות הגדולות יש את זה. זה קיים בכל העולם, בקבוצות כדורגל, כדורסל, בייסבול, חברות תעופה. זה ביתר ולמכבי אביב, זה לא מעניין, אני לא רוצה להיות כמוהם, אני רוצה להיות מכבי חיפה, אנחנו רוצים להיות פה משהו טוב ויפה. רגע, יש לי שאלה, יש למכבי חיפה אינסטגרם, נכון? יש לך מנוי? בוודאי. אוקיי, נו, בסדר. מגיל 7, אני בן 29, מגיל 7, למה שלי יש מנוי מישהו היה בן 7, וגם לסבא שלי זכרו לברכה היה מנוי מי. אז סתם מעניין אותי, אם יש לך מנוי ואתה באמת אוהד כזה טוב של הקבוצה והולך אחריה, למה לא לעשות גם את הגרין פלוס הזה? הוא לא חייב, הוא לא רוצה. לא, הוא לא רוצה, זה ברור, אבל יש בזה, הבנתי, הרבה הטבות, הרבה הנחות, בהרבה אספקטים של ה... בטווח כשנה שלמה. כן. יש הרבה הטבות, אני לא רוצה לתת יד ל... יצירה של מעמדות בקרקע. הוא לא אוהב את המיזם הזה בקיצור. אין מה לעשות, זה קורה בכל העולם, אבל בכל הקבוצות בעולם, אבל מה? טוב, בסדר, זה כבר עניין של השקפת עולם. 180 שקל האלה מכניסים לך הרבה יותר אחר כך, עם כל ההנחות וזה שעושים לך. נכון, טוב, כל אחד השקפת עולם שלו, בכל מקרה, מחר אתה בנס ציונה? במושבה סליחה? אה, כן, נצא. בפתח תקווה, בוודאי. ומה תהיה התוצאה אחרי 90 דקות? אני, ההורים הנבואה ניתנה לשוטים. אנחנו נתמוך ונקווה שאנחנו נעשה. אני מאמין בדרך של מכבי העונה. 80 שקל. בכל מקרה, אני חושב שלא רק אני מדבר בשם רוב האוהדים של מכבי, אנחנו מאוד שמחים לראות את התהליך הזה שקורה, שמרקו הביא. יש טעויות טקטיות, אבל ברמה אסטרטגית אנחנו רואים שזה הולך למקום טוב. תן לי תוצאה, תן לי תוצאה, יאללה, תוצאה. מה אתה, זה? לא תקח אותה, נו די. תגיד 2-0. אתה מלחיץ אותו, אתה מלחיץ אותו. הוא לא חושב שזה עולה 80 שקל, התוצאה. היא לא עולה כסף, אתה מלחיץ אותו. אתה לא חייב להמר אם אתה לא רוצה. ערן, תהיה בריא, שיהיה לך טובה, תודה רבה לך. שבת שלום, שנה טובה, גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. גם שלום קייבי, גם של הפועל. יופה, יפה, יש פה פרגון גם להפועל, ואיתנו על הקו אוהד הפועל, מתן, לפני פינת הווינר, אלן מתן. אלן, מה שלומכם? טוב, תודה, איך אתה? הלו. הלו, הלו. הלו, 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 משטרה. שמע אותי? שמע מצוין. שמע אותי. שמע, אני התקשרתי לדבר על נושא עדן בן בסט. למרות שזה נושא מאחורינו והכל טוב, אבל ככה, שעדן בן בסט חתם בפועל חיפה, אני הראשון ששמחתי, רשמתי בקבוצת האוהדים, הלב של הפועל חיפה חזר. הפועל חיפה חזר לעצמה כביכול, שעדן חזר, אוקיי? עכשיו, מה שהיה במשחק מול חדרה, מבחינתי זה סוג של לחצות הקווים, אוקיי? כאילו לחצות גבולות. כאילו אם זה היה מאמן אחר על הקווים, נגיד, סתם דוגמה,
לא חיים סילבס, כך מאמן אחר, הוא לא היה עושה את זה, כמו שברק בחר הוא לא עשה. רגע, רגע, אני לא רוצה אני חושב שאם היה נגיד ברק בחר על הקו, רוני לוי, סתם מאמן אני אתן לך, כן? אולי רוני לוי אולי היה עושה את זה. הוא היה סוגר אותה לוקם. זה לא קשור למאמן. אבל הוא לא עשה את זה למאמן. לא קשור למאמן. הוא לא עשה את זה למאמן. אתה יודע כמה פעמים הייתי בכל קבוצה שהייתי עם כל מאמן הכי משוגע שלא יהיה? יש את השחקנים שמוחלפים, הולכים למקלחת וזורקים דברים, אז מה? לא, אני אגיד לך למה הוא לא עשה את זה בבאר שבע. בבאר שבע הוא לא עשה את זה, במכבי תל אביב הוא לא עשה את זה. הוא עשה את זה גם שם, וכל שחקן עושה את זה. בקבוצות, פשוט היה מי שילשין. רגע, שנייה, לא, יוסי, זה לא מי שילשין. המעמד שלו בקבוצות, בבאר שבע, המעמד שלו היה אחר לגמרי, והוא לא היה הכוכב בהפועל באר שבע. להפועל חיפה, הוא בא בתור הכוכב, הוא בא בתור לא, לא, הוא הלך למקלחת, הוא הלך למקלחת, וזרק דברים, אז מה, מה קרה? אחד הדברים שהיה קרוב מאוד למאמן. כן, זה אני לא יודע. חמור מאוד. לא, לא בכוונה דרך אגב, לא בכוונה, אבל אתה יודע שאתה משתולל את ה... משתולל, אתה לא רואה במה. אני הבנתי ממקורות יודע דבר. בדיוק שזה לא היה בכלל בפנים של המאמן, כאילו, זה היה... וזה קורה, מה קרה? טוב, בקיצור, אז מה אתה אומר? היה נגמר, איך ממשיכים כאן? יוסקי, אתה בתור סמל של הפועל חיפה, אתה בתור הגרזן שהיה במרכז הקישור, אתה בתור הסמל של הפועל חיפה, אתה גם היית עושה את זה. אתה יודע את זה שלא היית עושה את זה. אני הייתי גם משתגע, אני אומר לך את האמת, ואני יכול להגיד לך, יש הבדל, יש הבדל. אבל לא היית אומר, אני הולך עכשיו ליואב כץ, מה זה גן ילדים? גם עדן לא אמר את זה, וגם אם הוא אמר את זה, הוא לא התכוון את זה, זה לא נראה טוב, אבל אני יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך שגם אותי החליפו במחצית. שגם אותי החליפו במחצית, והייתי הולך למקלחת ומקלל את לא יודע מה. שחקן שלא מתעצבן שהוא מוחלף. ברור. אין מה לעשות, כי הייתי עצבני. אני מוחלף, איזה יופי, איזה כיף, אבי דאבי. אבל יש גבול, מה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות. בסופו של דבר, לעדן יש אותו מטרה, לחיים יש אותו מטרה. זה מטרה לנסח את המשחק, להתקדם כמה שיותר קדימה. אז בוא נדבר על מחר נגד באר שבע. זה המטרה שלהם. אם יש... מחר המטרה תושג נגד באר שבע? אתה צודק. מחר אני חושב שמחר המטרה תושג, אבל לצערי הרב, ולצערי הרב עוד פעם אני אומר את זה, אני חושב שהוא לא ייתן לו לשחק. כי יש עכשיו ביניהם פה משחק אגו. זה יותר חזק, זה מראה שיותר חזק. אני דווקא מצפה מהקהל של הפועל חיפה כן לתמוך בעדן בן בסט. וזה לא קורה, וזה לא קורה, זה לא קורה. כל מקום שאני לא הולך... מהקהל לתמוך בעדן נגד המאמן? לא נגד המאמן, לא נגד המאמן. כל מקום שאני לא הולך אומרים לי כן, אבל עדן זה, הוא לא פה. איך יהיה פה עם הבן אדם רק כל הזמן לשאול? עדן זה הלב של הפועל חיפה. או? זה הכל, זה מה... עדן זה הלב של הפועל חיפה. עדן בן בסט, בניגוד למה שהיום אומרים שלא היה לו לאן ללכת, וכן, עדן יכל ללכת ולבחור, ולפחות שלוש קבוצות, לפני הפועל חיפה, לפני הפועל חיפה, והוא בחר בהפועל חיפה כי זה היה הכי טבעי. וגם כשעדן עזב להפועל באר שבע זה לא היה בגללו, למרות שזאת הייתה טעות, מבחינתו. יוסי, ואני אשאיר לך עוד משהו, לפני איזה 3-4 שנים, היה לו גם מצא למכבי פתח תקווה יותר כסף, והוא עדיף לבוא להפועל חיפה, אם אתה זוכר את זה. שהוא בא ממכבי תל אביב, בינואר, אז הוא בא להפועל חיפה במקום ללכת למכבי פתח תקווה. נכון. והוא היה סגור במכבי פתח תקווה. נכון. לא הלכת רק לחתום, הוא כבר היה סגור. מתן, אתה מחר פותח עם סילבס? פותח עם בן בסט? אם אני סילבס, לא משחק משחקי אגו. אוקיי, ומה תהיה התוצאה מחר? אני חושב 1-0. למי? לפי דעתי. למי? להפועל חיפה. זה משחק מעל שלושה שערים. כן, גם אני חושב. אוקיי. שיהיה שלושה שערים ולתת גולים לנו. שיהיה שלושה שערים שיגמר 1-0 להפועל חיפה. 3-1 להפועל חיפה. גיא, מה אתה אומר מחר בסמי עופר, הפועל חיפה באר שבע? 3-0. וואי, יש פה את גיא. וואלה, יכול להיות. שמרח אותנו בבלק, והוא גם בא בחוצה אדומה, וגם אוהד צירוף של פועל חיפה, וגם אומר שיש 3-0, וואי. אתה יודע, מדהים, לא שמעתי עוד אף פעם אוהד של קבוצה של הפועל חיפה מאמר שהפועל חיפה מפסיד, אוהד של מכבי שמאמר שמכבי תפסיד. מה ההפתעה של השבת? אתה עכשיו יגיד נסיאנה ונצח את מכבי חיפה. איזה צפוי אתה. איזה צפוי אתה. מתן. כולם מזלזלים בהם. כולם עשו אותם בתח קירת ים, בתח קירת עטה.
ובצדק, זה מה שהם הראו עד היום. מעל 2-0, אם לא יש לך בלק עליי. תרשום לך את זה. ואני אשלם בכיף. 2-1-0, נס ציונה. אז שמעת מה אמרתי לך? תיקו, אתה מוזמן עליי, לבלק, לך, תגיד, יש פה את הפרטי אשראי שלי, עליי, בכיף, באהבה. זה יהיה מעל שני גולים. מתן, שבת שלום, תודה רבה. אני אומר, יוסי, אני אומר, אופיר מזרחי מנצח אותה מחר. בגעתי, שאלה לכם אחלה שבת. ביי, ביי, שבת שלום. טוב שלא אמר עמרי גלאזר, הוא כובש מהשער, עולה בזה. לא, גלאזר יבשל לו. טוב, עכשיו פינת ווינר, מוכנים? יאללה. אז הנה האות, ווינר. אם לא תשלח, איך תיקח? נגיד שוב שלום לדוריקה שנמצא באולפנים בגרנד קניון, אהלן ניקה. שלום, שלום. מה יהיה איתך דוריקה, מה יהיה? מה יהיה? אף פעם הוא לא בהזדנה, אף פעם. מה יהיה עם הבחור הזה, אני כבר מיואש, אני לא יודע מה לעשות. מה עושים? טוב שלא היית נחמן שי במלחמה ב-90. היית מודיע רבע שעה אחרי ההזעקה. טוב, אחרי שנתן את כל הברכות שלכם, אפשר להתחיל חברים? אפשר, אפשר. יאללה, אז מחזור שישי, ליגת הבורסה לניירות ערך. מכבי תל אביב שעוד לא ספגה עד עכשיו, נגד הפועל חדרה. שתיים. מכבי מארחת, לא? מכבי תל אביב מארחת? מכבי תל אביב מארחת את הפועל חדרה, כן. אחת. 1.20 מקבלת מכבי תל אביב. אחת גם. אני הולך על הפתעה X. קשה, אבל אני רוצה... 4.70 אגב. אכפת לו מוביל בהרבה. כן, יש לי, יש לי. יש לו ספיירים. אין פה הימורים על הפועל חדרה? לא, אמר, הלכתי איקס, מה, לא טוב? איקס זה יפה מאוד. איקס זה יפה מאוד. בחדרה קונים איקס עכשיו. שתיים. בטוח קונים איקס. סקצנס ציונה, מכבי חיפה. שתיים. שתיים יחס נקודה 1.25. שתיים. כולה. שתיים. אני גם הייתי שולח לך טיפ ממומחה, פלוס אחד. מעל גול. בהחלט מסכים עם דולב. הפועל חיפה, הפועל באר שבע. אחת. איקס. איקס יחד של 3.15? איקס גם ממני. רגע, רגע, אחת? אני אמרתי אחת. מי הולך על אחד? אני ויוסי אחד ותומר ודולב ותיקו. 3.95 מקבל את הפועל חיפה. יחס ראוי. אתה יודע, אני שוקל לזגזג ולהפוך מ-X ל-1. מעניין שאף אחד לא שם 2. כן, אני לא מאמין בבאר שבע, אבל כל כך. כן, נחמני לא פה. מעניין מה נחמני היה אומר. טוב, אני אשאר על ה-X, מה לעשות? ואנחנו עוברים לליגה הספרדית, מפגש הפסגה, ריאל מדריד מארחת את גרנדה, ריאל מדריד במקום ראשון, גרנדה במקום השני. אשכרה פסגה. שתיים. איקס. שתיים יחס. רגע, מה היחסים? תן את היחסים. ריאל מדריד עם יחס 1.25, טיקו 4.55, וגרנדה מקבל 8.10. לא, אני הולך עם ריאל גם, בבית. ריאל בבית. אני אומר שתיים. ריאל גם. וואי וואי וואי, איזה אימור תומר, אתה תתרסק שוב. תתאבד. שמע, תומר אומר, איזה מאחס, תומר אומר, מה שאני שומע. לא, תומר אומר, ראש הנבח בגדול, עם יחסים גדולים. רגע, למה זה קשור פה גם ביחסים? ברור, שיחסים. בינינו? לא, בינינו, לא, לא, רק בניחושים, רק בניחושים. אני דיברתי על היחס בטופס. רק במה שאתה פוגע. יחס של גרנדה 8, זה יחס ענר, מה אתה רוצה, תגיד? אם הוא תופס. לא, יוסי, שלא תביא לו נכון, תומר במקום השני. אה, באמת? יש גם בינינו תחרות. היה לי נפילה שבוע שעבר. איזה מקום בנדו? אחרון. אחרון. עדיף שלא ישלח. עדיף גם שלא, שאנחנו עושים פינה, שהוא לא ישלח, כי הוא מפה את המאזינים. יש לו המלצות לא טובות. או שמה שאומר, עשו הפוך. טוב, סיימנו את הווינר, תודה רבה, דוריקה, פרסומות, מיד חוזרים עם עוד מאזינים, עוד המכבי, עוד הפועל. אם לא תשלח, איך תיקח? בחסות בלק בר בורגר. מה דעתכם על המבורגר עם שבבי ביסלי או אולי כנפיים מצופות ביסלי? עכשיו בבלק, מנות מיוחדות בשילוב ביסלי. בואו לטעום את השילוב המנצח. בלק, גרנד קניון וסינמול. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה.
השבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. והשבת, מכבי תל אביב נגד הפועל חדרה, נס ציונה נגד מכבי חיפה, והפועל חיפה נגד הפועל באר שבע. שבת של כדורגל, ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.5 בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, מוצאי שבת ב-6. אלמוג ציוטכני וסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2x2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוטכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. מכבי חיפה כדורסל חוזרת לליגת העל. ורגס, וורקמן, קופרברג ואחרים מחכים לכם השנה בחל רוממה. לרכישת מנויים חייגו 077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי. הזמן היום, קבל החג. חיפה מול לב המפרץ. אם אתה עם טרוליס ואם את על מזוודות ובטרמינל המון תורים ומשפחות, רק אנשי מפתח לא עושים פרצוף מודאג. לקוחות דיסקונט הם VIP כאן בנתב"ג. דיסקונט מתאימים לך יותר. מחזיקי מפתח דיסקונט נהנים ממסלול VIP מזורז בשדה התעופה ללא תשלום בכלל או בהנחה משמעותית. מימוש ההטבה באפליקציה כפוף לתנאים, גם פורט באתר הבנק. הלו מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדרוי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט כרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת פרגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאוי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה, מחכה לך וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאוי, כביש דורי, בתחנת הדלק. קניון שער הצפון חוגג יום הולדת 5 עם נועה קירל, כוכבת הילדים הגדולה בישראל, ועוד מגוון פעילויות ומבצעים. מחכים לכם ב-10 באוקטובר בקניון שער הצפון. הכניסה חופשית. פרטים בפייסבוק ובאינטרנט. אלמוג ציוטכני וסוכות ירושלים במבצע מטורף. סוכה 2x2 קומפלט כולל סכך, החל ב-549 שקלים. יש סוכות ויש סוכות ירושלים. אלמוג ציוטכני, מפרץ חיפה וטירת הכרמל. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו, אנחנו כאן הפאנל, רדיו חיפה 175, שידור חי מהבלק בר בורגר בגרנד קניון, ואנחנו עוד מעט נהיה עם עוד מאזינים, עוד מכבי, עוד הפועל, 0526-250-250, מיד גם נשמע מדור ריקה, מי הזוכה בחידה לשישי, יש לנו ארוחה זוגית מפנקת בבלק, להניק לאחד או אחת מכם, ועוד השעה, גם אנחנו רוצים לתת לאחד מכם, שעוד נתהיה בשידור, כרטיס זוגי למשחק השלום, ותיקי נבחרת ברזיל, מול כוכבי נבחרת ישראל לדורותיה. זה קורה ב-29 באוקטובר, עוד מעט נדבר על זה ברחבה, אבל עכשיו שלום לכם את איציק. איציק קורא את מכבי חיפה, שלום איציק. אהלן, מה העניינים? הכל מצוין, בעיקר טעים ונעים כאן בבלק. יופי, דולב. אתה מדבר כל הזמן על הבלק, מי שישמע, אתה נראה כמו אבא של תומר. אתה לא אוכל כלום, אתה רזה על זה. אני? ראיתי אותך כל הזמן. משתדל. אני אומר, אתה כל הזמן מדבר שאתה אוכל את הבלק, אבל אתה לא משמין, אחי. כי ביום שאחרי הבלק אני אוכל סלט. של שובל בפיצה? תקשיב. רציתי לדבר היום על, קודם כל, על ג'וש כהן השוער, שאתם אומרים של, לא בטוח שיותר טוב מחיימוב. אני כנראה, או שאתם אומרים שאוהדים זוכרים מה שהיה לא טוב עם חיימוב, אי אפשר לזכור דברים טובים מחיימוב, כי חיימוב עם כל שתי הצלות עושה לך גם שתי פסלות במשחק, וכל משחק ששיחקנו מתחילת העונה הזאת גם אי אפשר לדבר, לא נראה את שנה שבוע. רגע, איציק, שנייה, אני חייב לצעות לך, אני חייב שנייה, אני בדעה כמו שלך, אני בעד לראות מחר את ג'וש כהן בהרכב, מקבל הזדמנות, הקהל צמא למשהו חדש, משהו אחר, הוא עושה משהו שוער טוב. השאלה שלי באמת עליך היא מעט על הלב, כי אני גם אין לי תשובה, האם המעט שראינו מג'וש כהן נגד נתניה וקצת נגד מכבי תל אביב,
האם המעט שראינו ממנו ולא הייתה לו הרבה עבודה, האם זה באמת משהו שיכול באמת להכריע ולהגיד וואי, הוא יותר טוב מגיא חיימוב? אז בוא אני אגיד לך משהו. אמיתי, אני שואל אותך, כן לי תשובה. אמיתי. ואני בעד ג'וש כהן, אני אומר את האמת, אני בעדו. לא, אני יש לי הסברים, יש לי נימוקים על כל דבר, וכל אחד מאנשי כדורגל שמבינים כדורגל, איך שראה אותו נגד מכבי תל אביב, כבר בקפיצה הראשונה שלו, בקרן הראשונה שבעטו לנו, כבר ראו שזה שוער אחר. הבן אדם מנהל את הרחבה, לא הבלמים צריכים לעזור לו, הם לא מפחדים להחזיר לו כדור, הוא לא עושה אף טעות, הוא לא עושה, הוא צריך פשוט מאוד, הכי פשוט שיכול להיות, לא מנסה לשחק עם הרגליים יותר מדי, מעיף, כן, גם אם הוא עיף החוצה שתי כדורים נגד מכבי נתניה, הוא שולט ברחבה, הוא מוציא את כל הסכנות ברחבה. אתה צודק 100%, אני לא מבין איך אנשי מקצוע כמו יוסי ותומר לא רואים את זה. אתה צודק 100%, הוא גם מוציא יותר מהר. רואים הכל, אבל יש כנראה, תקשיב, יש אנשים שיכול להיות שהם ביחסים טובים איתו עם חיימוב, אז הם לא מאוד נעים להם ולא טוב להם לדבר איתו. הרבה יותר קל לאנשים לפרגן לשוער הישראלי, שפה עם החבר'ה וזה, מאשר לאחד שבא מארצות הברית. לא, דרור, אתה עושה פה עוול לאנשים. איזה שטויות אתה מדבר. והם לא עשו לי עוול קודם. לא, כי הוא אומר את זה, כי יוסי אומר את דעתו מקצועית נטו. ממש, אבל מקצועית כאילו, ומה גם שאנחנו כאן ברדיו, בפאנל, היינו ברוב של 3-2, אני הייתה ובן דור, אז שאלינו את בן דור, היינו 3-2, שובר שוויון היה, אז אתה יודע, כן? מה אתה אומר? דולב, משחק וחצי, אתה רואה את השוער, אתה רואה במשחק וחצי את השוער הזה, שלא היה לו הכנה עם מכבי חיפה כל כך מלאה, שהוא לא שיחק אף פעם בקבוצה, שאין לו ניסיון עם הבלמים האלה, איך הוא קופץ לכל כך, הוא לא נותן לך לבלמים לנגוח, הוא נוגע בזה ראשון עכשיו, אני אומר לך דבר אחד, אם אנחנו נשחק עם חיימוב נגד נס ציונה, כל מה שאמרתי. זכור מה שאמרתי, שתי בלמים, מבוקה וסן מנחם בצדדים. אוקיי, תקיפו אותנו הרבה, ולא יהיה לך שואל כמו כהן בשער, ויהיה לך את האולת, איך קוראים לו את זה, ויהיה הרבה קרנות במשחק הזה, ובכל, וכל התקפה שיעשו לנו עם כדורי גובה או דברים שצריכים לקפוץ וידיים ארוכות, אתה תקבל גול. ומזה אני מפחד, ואני אומר לך את האמת, עושה טעות שלא ממשיך עם אותו הרכב. אם אתה חושב שחיים עוד יישב בספסל, וירד לו הביטחון כי לא יפתח נגד זה ציון, אז זה לא נכון. כמו בשנה שעברה שהיה עם שוער אחר, אני כבר לא זוכר, ואחר כך נתנו ל... היה לויטה וגלאזר, ונתנו לגלאזר לעלות כמה משחקים ברצף, הוא היה טוב, אותו דבר צריך להמשיך איתו, ראית את הוא לא עושה טעות, טעות הכי קטנה הוא לא עשה. מה זה ירד לו הביטחון? שנייה רגע. מה זה ירד לו הביטחון, איציק? זה ילד חיימוב, הוא צריך לשחק גם אם הוא על הספסל גם זה. לא, הם דיברו על זה מקודם. בתחילת השעה הראשונה הם אמרו שאתה עובר אותו, אתה הורס לו הביטחון. אתה מוריד לו את הביטחון. חבר'ה, רגע. עצרו. יש פה שחקן כדורגל לשעבר. שהיה בחדר הלבשה. אתה אמנם היית בחדר הלבשה ולא כשחקן, היית כאיש מקצוע. גם כשחקן. אבל שחקני כדורגל ברמות הכי גבוהות גם בריאל מדריד. מדריד אומרים לך שלפעמים נפגע להם הביטחון והם לא יכלו לבוא לידי ביטוי. מה לעשות? זה נפש של בן אדם, זה לא מחשב. יש הבדל. זה לא קשור לנפגע. לא. קודם כל אתה קצת צועק. רגע, איציק, שנייה, בואו, ככה גאוויר, איציק, אתה צריך גם לתת פה לאנשים להתבטא. הוא שומע. תקשיב, איציק, שנייה. לא, דורה, אני שומע מצוין, אתה מדבר פה מ... דורה, לא משנה איך קוראים לך, אני אומר לך קוראים לו יוסי דור. אתה מדבר ממניעים אישיים, אחי. אי אפשר להגיד דבר כזה, אתה אומר את זה בצורה בגיבי. מה אכפת לו זה או זה, לא? איציק, עכשיו החזבת אותי. לא, מה אכפת לו אם מכבי חיפה הם ינצחו והפסידו? קודם כל זה לא מעניין אותי, ברור שזה לא מעניין אותי, אבל זה לא קשור. זה לא קשור, אני מדבר פה, שמה? אי אפשר לראות את השוער הזה משחק לעומת חיימוב ולא לרצות אותו בשער. אי אפשר. שנייה, קח אוויר, נשמה, שנייה. אני חוזר ואומר, אתה פה כאילו נלחם, יש פה רוב שחושב כמוך, זה בסדר, אבל אתה צריך להיות שבכדורגל, זה לא שחור או לבן, ויש עוד דעות, וכמוך, יש גם אוהדים שאני מקבל דעות על בעד חיימוב, גם זה יש, אומנם הם יותר מעוטות, אבל יש גם כאלה, ויוסי, שהוא היה בחדר הלבשה, ויודע מה זה חדר הלבשה, גם אם הוא לא אוהד מכבי חיפה, לא אכפת לו אם מכבי תנצח או לא תנצח, יש לו דעה בעניין, ואתה לא צריך לפסול אותה, תן לו כבוד. לא פוסל את
את הדעה שלו. לא, אמרת שזה מניעים אישיים. לא, לא חלקת עליי. אמרת, בטח, יש לך מניעים אישיים. אז בוא, אני אגיד לך, אין לי שום מניע אישי. אני יכול לראות את גיא חיימוב ולכבד אותו ולהגיד לו שלום, ואפילו לדבר איתו מה העניינים, מה קורה. לא מעבר, אף פעם לא דיברתי איתו מעבר לזה. לא, זה לא משהו שאני לא רוצה. זה מה שהוא התכוון. לא, לא, הוא התכוון שיש לי מניעים אישיים. הוא התכוון שאתה רוצה שחיימוב ישחק כדי שמכבי חיפה תהיה חלשה ותפסיד. זה מה שהוא התכוון לדעתי. איציק, אני צודק, לזה התכוונת? לא, לא לזה הוא התכוון. לזה הוא התכוון. לא, עזוב אותו. איציק, את האמת, למה התכוונת? דולב, אחרי הופעה וחצי של כהן, היה לי כלום איתו, מה לי ולא. למה התכוונת בזה שליוסי דורה יש אינטרסים אחרים? למה התכוונת? שאני חבר של חיימוב. אני לא מכיר את ג'וש כהן, אבל בטוח הוא מכיר את חיימוב. ולא נעים לו מה הוא אומר פה בשידור, שעדיף לתת לו. בסדר, מה זה קשור? אבל זה לא נכון. שהוא מכר, שהוא קנה, שהוא שילם לו. לא מדובר, לא צריך לקחת את זה אישי, לא, הכל בסדר, כאילו, לא מדובר פה אישי. אני רק אומר שאי אפשר אחרי הופעה וחצי שלו, לעומת מה שעברנו בשנה וחצי האחרונים עם חיימוב, אי אפשר לא לתת לו להמשיך בשער, זה הדעה שלי. אני לא חושב ש... לדעה היחידה, ואל תגיד אם מרקו בלבול חושב אחרת, כי מרקו בלבול גם נתן לרד מאיר לשחק כל הכל הזה. למרות שהוא היה חלש מאוד. שנה וחצי, אבל נותן לו לשחק לרד מאיר. בוא נראה מה מרקו יחליט, אני מקווה שהוא יחליט ג'וש כהן, אני חושב שזה מהלך להתבקש. מה, אני אומר ואני מקווה שהוא יחליט ג'וש כהן, ושג'וש כהן ישחק עד סוף העונה ומכבי תצליח איתו, ובסופו של דבר זה אולי עצוב או מצחיק לומר את זה, הדבר הכי טוב שיקרה למכבי חיפה השנה, זו הפציעה של חיימוב נגד מכבי תל אביב, שבזכותה נכנס ג'וש כהן לשער. טוב, איציק, תודה רבה, שבת שלום, ושיהיה לכם ניתן ניצחונות. שיהיה שוער יעמוד בשער, העיקר שיהיה שוער טוב בשער של מכבי חיפה, זה לא משנה מה השם שלו, שיקראו לו. הוא יטיף לנו עכשיו על... אתה צודק. שבת שלום, חג שמח. שבת שלום, שבת שלום. שלום לאלירז. שעה וחצי הוא רב איתי שישחק, ואז הוא אומר לי, זה לא משנה מי ישחק. אה, נו. אלירז, מה נשמע? אין לי מה להגיד. טוב, אביין. עזרתי לארץ אחרי תקופה מסוימת בחול, וכיף לחזור ולראות אתכם. טוב, אביין, כמו סטאס. טוב, אביין. טוב, אביין. טוב, נור, באביבור. כן, אני חושב יוסי דורס. סי. לא יודע. קודם כל, באמת כיף לראות אתכם גם בחול, לשמוע אתכם גם בארץ, נסתם. עוד הפועל, ולגבי המשחק בקצרה, לגבי מול באר שבע, אני לא... אני בן אדם שהוא אופטימי, אבל אני לא רואה אותנו מנצחים, אני גם לא רואה אותנו מפסידים. זה יהיה או 0-0 או 1-1 אפור, אבל מאוד חשוב שחיים יחזור לשיטה של ה-5-3-2, זו הדרך שהפועל חס וחלילה במיוחד עם משחקים כאלה. הוא יחזור, הוא יחזור. הוא יחזור, כן. ואני מאוד מקווה שהקהל יבוא ויביע אמון, למרות שלא ניצחנו באשדוד, הפועל יש קהל טוב, אבל הטרנדיות הוא... הוא באמת, באמת משפיע על הגל המגרש, אבל מי שמגיע, מי שרוצה בסופו של דבר, יבוא. קצת נגיעה לגדה הנבחרת, כי נראה לי שמיצינו, לא מיצינו, אבל דיברנו הרבה על, על הכדורגל החיפאי, קצת לגדה הנבחרת. היה לכם דיון מעניין מקודם לגבי השחקנים שלא פעילים או כן פעילים ומשחקים. אני חושב שדור תומר נגע בנקודה הזאת, המצאי שלנו בעמדות של המגינים, ימין ושמאל, הם די... כיפת זה לא קיים, לא כמו שהיינו רוצים, ובגלל זה גם אלי דאסה שעוד איכשהו יותר בקושר וגם טלב משחקים ברכב הראשון, אין לזה כל כך תקדימים בחול. זאת אומרת, זה לא במסה כזאת כמו שזה אצלנו. אבל... וקצת מקווה לטוב כי... בחול המאמנים יש הרבה יותר מבחר מה שהמאמנים שלנו. בדיוק. כן, אני רוצה ברשותך להחזיר אותך כן למחר נגד באר שבע, חזרת לארץ, אתה בטח מגיע למשחק גם. מה נראה מחר נגד באר שבע, הפועל חיפה? לא יותר מ-1-1. במקרה טוב. אני חושב שאנחנו משחק פה משחקים הגנה, משחק הגנתי טוב, במיוחד שאנחנו בשיטה שאנחנו מתאימה לנו, אבל די לוקים בחסר בהתקפה, אין יכולת סיום טובה כמו שהיינו רוצים, מגיעים למצבים. בן זמיר מגיע למצבים לא רע בכלל, כבר פעמיים הוא פגע בקורה גם נגד ביתר וגם נגד אשדוד. גידי בהחלט תוספת כוח משמעותית. צריך איכות יותר מול השער, אני מקווה מאוד שה... חסר שפיץ ברמה גבוהה, כי עדן בן בסד באמת לא מספק את הסחורה בעמדה הזו. מרן ללה, עם כל הכבוד, אתה לא יכול לצפות משחקן שלא שיחק שנתיים בגיל 37 שיוביל להתקפה של קבוצת בליגת העל, וזה מה שחסר כרגע. תגיד אלירז, מאיפה עכשיו חזרת לארץ? חזרתי מהלסינקי, הייתי שם בכנס. לא גר בחול, רק חזרת כאילו מנסיעה קצרה. נקודתית עכשיו לא, והייתי מאוד קרוב לפתור את החידה הראשון עם דלי ימפולסקי, אם הקדמתי אתכם, אוי, נראה לי שהקדמתי.
לא נורא, אבל דוריקה... כבר שסיפר לא נראה לי שזה דלם. זה אני לא יודע, אבל בוא נשאל דוריקה, שרגע יפתח המיקרופון באולפן, והגיד לנו אם זה דלם פולסקי, בכל זאת כי אחריך יש את התשובה, אז... קודם כל אלירז, הוא פתר לנו את החידה, אבל הוא לא היה הראשון לצערי. אוקיי, אבל זה הפתרון? תפנק אותו. זה הפתרון. אז רגע, אז רגע. הוא חזר מחול, הוא מדבר לעניין. אז רגע, יש לי פה בשביל הפרס אחר. לגמרי. גם עוד הפועל. מה אתה אומר, דוריקה? עכשיו, מה אתה אומר, אני במקום דוריקה... יוסי, תן לי גב כבר. אני במקום דוריקה הייתי מתעסק בזה, איך זה שכבר שבועיים רצוף עולה מרואיין ואומר את הפתרון של החידה, שהוא לא אמור. זה מה שהייתי מתעסק. ושהוא את הפועל, ורובה מיוקנעם גם. טוב, רגע. מה אתם אומרים? מה אתם רומזים? שאתה צריך לעשות בדק בית. לא רומזים, אנחנו אומרים. יש חקירה פנימית, לא יכולים לדבר על זה. אין פה שום רמיזה. יש חקירה פנימית, עזוב, אי אפשר לדבר על זה. אלירז, הייתי בטוח שאתה עכשיו חזרת מחול, גרת מחול, חזרת לארץ ורציתי לפנק אותך, אבל תפנק בכל מקרה, כי אתה אחלה אלירז, ואתה לוקח מאיתנו בצורה שישי אלה כרטיס זוגי למשחק, משחק השלום, שיערך ב-29 באוקטובר בסמי עופר, משחק ראווה חד פעמי בין אגדות הכדורגל של ברזיל, רונלדיניו, קקה, ריבלדו, יש השבועות כמה שגם הודיעו על ההצטרפות שלהם מול כוכבי נבחרת ישראל, כמו למשל יניב קטן שלנו, ורוסו, ושלמה שרף שמאמן את הקבוצה. בקיצור, משחק ראווה חד פעמי, 29 באוקטובר בשעה 8 בערב, כרטיסים אפשר להשיג בקופות אתר חיפה, בקופת חיפה, או בטלפון כוכבית 2207. אתה אלירז, לא צריך להתקשר, כי אתה מקבל את זה מאיתנו. ועל זה, כמו שאתה אומר בקיר, החבר הטוב שלי הוא שרון דוידוביץ' מהצ'רלטון, ותומר מכיר אותה טוב. ואני עוקב באופן... כן, כן. אז יש משהו אחד שסבא ברזילאי, שהוא כמעט חבר, אומר, בוא נוצי סניור, לא לבני שליף. אני אגיד לך תודה רבה, וזה, שיהיה לך שבת שלום. תהנה, תבלה, שבת שלום, תודה רבה אלירז. בריאות. תודה לכולם, הצלחה. יאללה, ביי, להתראות. אנחנו עכשיו עם דוריקה, ובאמת עם ההסבר והפתרון החידה לשישי, וגם היא הזוכה שלנו. אני רק אחזור לחידה ברשותכם. יש לי עבר אצל העולה החדשה. בבחורה האירופית בירוק כבשתי ואת הכביש לצד האדום חציתי. אז כמו שאלירז אמר, דלה ימפולסקי שיחק בעבור בנס ציונה בליגה א' ב-2016, כבש משחק הבחורה שלו במכבי חיפה בליגה האירופית נגד בורץ ב-5-1, ועבר ממכבי חיפה להפועל חיפה ב-2013. הזוכה שלנו היום, דניאל טל, פתר ראשון את החידה עם תשובה מלאה. מזל טוב. והוא גם כמובן זוכה בארוחה זוגית מפנקת במיוחד בבלק בר בורגר. בחסות בלק בר בורגר. אין לכם כוח לצאת מהבית? עכשיו הבלק מגיע עד אליכם. שירות המשלוחים של בלק, כוכבית 3538. אנחנו לקראת סיום, אבל יש לנו עוד מאזין על הקו, אנחנו נספיק עוד שיחה עם מישהו שאנחנו... נסכם בינינו, מה אומר השעון? תסכמו ביניכם. בינינו, אוקיי. אין עוד מאזין לקו. אוקיי, אז אנחנו באמת לקראת סיום. נזכיר ונאמר, מחר יום שבת, מחזור שישי בליגת הבורסה לניירות ערך, יש לנו שבת חיפאית בשבע, בשבת שכדורגל, נש ציונה במושבה מול מכבי חיפה, בשעה 8:30, סמי עופר, הפועל חיפה מול הפועל באר שבע, בסיום המשחק, נעים אפטר גיים, נסכם את שני המשחקים ביחד בהרחבה. כן חברים, בואו קודם זה היה בווינר, עכשיו נעשה את זה במסגרת הרשימות שלנו. לא רק 1-0-2 אלא תוצאה ממש במספר. הפועל חיפה, הפועל ב... נתחיל עם מכבי חיפה עם קודם, בשבע בערב. נס ציונה, מכבי חיפה במושבה, דרור. מכבי חיפה לדעתי תנצח את המשחק הזה 4-0, זה נראה מוגזם, זה נראה מופרך, אז אתה כבר תחפש תוצאה אחרת, אבל הם סחטו הפסדים בשיניים נס ציונה, הפעם הם נסו להעיז יותר והתפרקו לדעתי נגד מכבי חיפה, שכמובן תשחק בהרכב התקפי שוב, ולא משנה אם זה ג'וש כהן או חיימוב כמו שהמאזין אמר, אבל עם הרכב התקפי אני בטוח שהיא תעלה ותנצל את זה כדי להבקיע הרבה שערים. אוקיי, יוסי, רגע, לא, אחרי זה נחזור אליו, יוסי דורה, מכבי חיפה? 3-1 למכבי חיפה, טעות איומה של ג'וש כהן. אבל חיים הוא מבטח, כנפי הנראה. 3-1. 5-1 למכבי חיפה. 5-1. רציתי להגיד 4-0. אני סחבתי אותו לשם, סתם. אין מה לעשות. 5-1. אני הסולידי. 2-0. 3-0. 3-0 זה לא כל כך סולידי. זה בצחוק דרור. אנחנו, לא, פשוט אתם פה עם 5-5, זה. טוב, הפועל חיפה, הפועל באר שבע, שלנו 20 שניות. מה בדרור הגדול? 3-2 הפועל חיפה. 3-2, וואו, תקשיב טוב, דרור. 3-1 הפועל חיפה. וואו! כן. 2-2.
אני הסולידי ו... אני אמרתי בווינר איקס. פעם שעברה זה היה 4-4. ואני הולך עכשיו על 2-1 הפועל חיפה. ניצחון כזה הולך, כן. חברים, תודה רבה לכל הצוות, תודה רבה לכם, שתהיה אחלה שבת, בריאות, וניפגש מחר בשש עם שבת כדורגל. ביי, להתראות, שבת שלום. ביי, שבת שלום.